שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגשונית הזו, שיהיה לכם, שיהיה לכולנו, כמה שיותר טוב, כמה שיותר מהר אמן, ובעיקר, בהצלחה במבחן, לי קוראים שייקה, היום אני לא מעניין, היום כל המטרה שלכם זה ללמוד למבחן, אז אנחנו רוצים לח... לייצר תרגול כפול שכל תכליתו היא לעבור פרפקטו, על רוב ככל הנושאים שיכולים להישאל, mm. כולל הדגמות, כולל תרגילים, כול... כולל סימני שאלה, כולל הכל, חוץ מתזרים מזומנים, כתבתי לכם את זה גם בהודעה, תזרים מזומנים לבדו יכול לשרוף לנו את כל התרגול, אין לנו זמן לזה, מעבר לזה שיש לכם כבר שיעורים ותרגולים על זה, מחר אני הולך לפתור, כתבתי לכם את זה אבל אני אומר גם בעל פה, מחר יהיה לי תגבור ייעודי רק למילואימניקים, למרות שיהיה רק למילואימניקים, הוא יעסוק רק בתזרים מזומנים ואז אני אעלה גם אותו, אתם לא יכולים להשתתף בו אבל אני אעלה גם אותו ואז יהיה לכם גם לצפות בעוד חזרה גנרלית על תזרים מזומנים ואז יהיה לכם הכל ביחד אבל היום אנחנו בדברים שלא נגענו בהם הרבה זמן כדי לתפור את העניינים הללו ולא נשכוח זה רוב המבחן זה 60% מהמבחן ואנחנו חייבים לדעת את הכל פרפקט ולהיערך לכל תרחיש גם בזהירות רבה אני אומר תזרים מזומנים הוא יחסית דומה למה שעשינו בשיעורים האחרונים המורכבים תמיד יכול להיות שפיץ פה שפיץ שם אבל בגדול לעומת זאת בנושאים הישנים שאת חלקם אני מניח שאנחנו לא זוכרים בכלל יש פיצים ואנחנו רוצים לתפור את הכל ולהראות את הדברים, זה הסיפור שלנו היום בהקשר הזה. אם אתם רוצים, אתם כבר יכולים להיכנס לאתר, לצערי זה לא מתעדכן לייב כמו שאתם יודעים, אבל באתר אני כבר העליתי את מחברת הקורס המעודכנת שכוללת את התכנים של המפגש הזה, ואנחנו נעבוד על זה, שוב, לאט, אבל בנחישות, בסדר? יאללה, השם יעזור, אנחנו נשתף את המסך, בניתי את זה במיוחד בשבילכם, כדי שיהיה באמת מקיף, זה לא... מבחן ספציפי וסוגיה שמישהו נתקע בה. באמת, אם אתה יודע את כל מה שאנחנו עושים היום פרפקט, אבל מבין בעצמות כמו אשכנז, אין, אתה כאילו מתחיל מאזור ה-80, ואז אני אומר רק מתחיל. אז אתה נאבק על המאה, לא אומר. מתחיל מה-80, אין סיכוי לקבל פחות מ-80, לדעתי, אם אתה מתחיל מזה. האם יש סיכוי לקבל יותר? בהחלט, אבל פחות אי אפשר. עם מה? אם אתה לומד את זה פרפקט. יפה. אז אנחנו מתחילים. אנחנו נשתף את המסק, יש לי כאן מסק? כן, יש לי כאן מסק, אני צריך לשתף אותו, דסקטופ, יופי, מסק, יופי. אני מתחיל מטיפה מנהלות, לא יותר מדי, בסדר? <laughs> <laughs> ואני אומר, בבחינה עצמה יש 25 שאלות, במשך של השלוש שעות, אני נמצא. <laughs> קל כל שאלה, ארבע נקודות, כל השאלות שאלות חובה, חומר סגור, כמו הלב שלי. דף הנוסחות שיצורף מטעמנו מופיע באתר בחיית, אל תבנו עליו. לא בגלל שהוא לא יופיע, אלא בגלל שאתם חייבים להיות חריפים כמו חלפיניו על התהליכים שאנחנו נעשה היום, סבבה, קיבלתי blackout, יש לי דף לדברים מסוימים, אבל אי אפשר לסמוך על זה, אי אפשר, אי אפשר, אני אומר לכם, לא כדאי, יפה. הרכב שאלות הבחינה, תזרים מזומנים 40 נקודות, על זה לא נעבוד היום, אמרנו יש לכם תרגולים ושיעורים, ואנחנו גם נעלה מחר עוד חיזוקית. הון עצמי בערך עשרים נקודות, יכול להיות תזוזה מפה לפה, שהון עצמי יהיה עשרים וארבע ורכוש קבוע יהיה עשרים, אבל לא נשמי בגדול עשרים נקודות, מלאי בגדול שש עשרה נקודות, רכוש קבוע בגדול עשרים וארבע נקודות, יש כאן פילוח שאלות, מספר השאלות הכולל, הכל פיקס, יכולים להיות תזוזות מאוד קלות אבל זה המבנה, היום כשאנחנו נפתור שאלות, אנחנו לא נפתור כאלה, לא, אנחנו נפתור שמונה שאלות תזרים, שמונה שאלות מלאי, שמונה שאלות רכוש קבוע, למה שי? כי אני רוצה להכין אתכם כמה שאפשר לכל תרחיש. אז אני לא יכול רק לעשות דברים ספציפיים ונקודתיים, זאת גם הסיבה שאני לא רוצה מבחן לדוגמה, אני רוצה משהו יותר רחב למענכם, the people. זהו. עוד דבר מעניין, בתוך השאלות האלה יכולה להיות איזו שאלה או שתיים של תיאוריה. שאלות התיאוריה הן לא שאלות כלליות, זה לא מקרי שאנחנו לא הכתבנו דברים, בסדר? כלומר, כתבנו הגדרות וכאלה, אבל לא הכתבנו באמת דברים, כי אין שאלות תיאוריה ברמת הפילוסופיה. יש שאלות ברמת, משה טוען שאם ככה וככה, אז התזרים יהיה ככה וככה. אבנר אומר שאם הוא קונה רכוש קבוע כזה וכזה, אז הוא צריך לרשום חת, החל מהתאריך הזה והזה. דברים שאנחנו יודעים שאם אתה באמת מבין איך עובדים תהליכי העבודה, אתה גם תדע בסבירות מאוד גבוהה לענות, לאשר או להפריך את הטענות הרלוונטיות. בסדר? יופי. אז לא לילחץ מזה. היום אנחנו לא פותרים כאמור מבחן, אנחנו פותרים דברים גנרליים, פרפקט כדי להכין את עצמנו לרמה הגבוהה ביותר. אוקיי? יופי. חפרתי מהר אני יודע, אבל זה רק בגלל שזה מנהלות, ואני רוצה להאט כשזה יהיה מאני טיים, כל זה זה חרטבונות, גם ככה אתם לומדים לא כמו סוס, אבל בכל זאת אני אהיה סבלני לחצי שנייה, לנשום עמוק, ואם יש לכם דילמות, אפשר לשתף בהן, לגבי המנהלות, לא לגבי שי, ראיתי שאלה בזה, לגבי המנהלות. יש איזושהי דילמה? כן, שייקה, מה עושים לגבי המאזן והרווח והפסד? זה מה שיש לך. שורה תחתונה אתה אומר לשים בצד. זה ביותר. מה יש לך, אחי. האם אני יכול לתת אה. איזה, יכולים לתת, המלכה, אני, לא משנה, איזה אמריקאית, איזה משהו בקטנה, כן, אבל עזוב שטויות. אתה לומד את זה, פרפקט, פרפקט, פרפקט. אתה יודע מה זה פרפקט? זה כמו אה, פר, ואז אתה שם פקט, חבר אותם ביחד, וזה יוצא מושלם, ככה בדיוק. תודה. שי, כמה דגש יהיה על דוחות כספיים? אה, ומהשיעורים הראשונים ואז אנחנו אומרים ההדגש של הדוחות הוא בעיקר בהקשר של תזרים מזומנים בסדר? מבחינתי תיגעו בזה בסוף אם נשאר לכם זמן כי יכול להיות שפתאום תהיה איזה טענה סופר קטנה שאתה תגיד לי אה, שו, אם לא הייתי, אה, הייתי מוציא 100 ולא 96 אבל בגדול אתם גולדן בראון ומה שאנחנו עושים היום ביחד עם השיעורים של תזרימי מזומנים זה, זה הלב שלכם, זה הכליות שלכם, לרבות למצטיינים דרך אגב, תמיד מאה זה קשה, תמיד יכול להיות משהו, אבל בגדול. אנחנו שואפים להצטיין, אני מבחינתי לא אוהב להגיד אני שואף למאה, כי זה, להיות ילד קטן, אני חייב מאה, אתה ילד קטן אחי, אתה שואף להצטיין ולעשות <אז> את המקסימום, וכדי, לה... אם <אז> אתה, זה את את מה שאני אומר לך, אתה תלך למקום טוב, זה הכל. עכשיו, עוד שאלות uh, מנהליות? טוב, אני מתחיל לעבוד. מקסימום, מיכלי ת, תענה לכם. נתונים לשמונה השאלות הבאות: הדוח על השינויים בהון העצמי, חברה שנקראת זבל עופות, אוקיי? Okay? בחברה שנקראת זבל עופות ידועים הנתונים הבאים ל-31 בדצמבר 2023: הון, מר, שזה מניות רגילות, בסדר? אחד, ארבע, שבע, תכף נראה, זה פשוט uh, כמה ערך נקוב יש, אי נון זה ערך נקוב לכל מניה, תכף נראה איך זה מתנהג, יש הון מב"ח, שזה הון מניות בכורה, זה מניות שבגדול זכאיות לדיבידנד קודם, אבל אנחנו לא נכנסים כל כך לסוגיית הקצאת הדיבידנד, אתם תכף תראו שפשוט צריך לייצר עמודה נפרדת להון המניות השונה הזה, בסדר? ויש לנו כאן קרן הון פרמיה, וקרן חידוש מכונות נקניק. חוץ מזה יש גם עודפים. חכו חצי שנייה, אני רוצה לשמור את זה במקום אחר, כדי שזה לא יהיה לSSD החיצוני ויגמור לי בטריה. דקה. עושה את זה בדאונלוודס, ו... זאת אומרת, זה פה בדאונלוודס, ו... כבר אני מנתק. אגב, אם אתם שומעים רעשי רקע, תגידו לי, חשוב לי שתשמעו אותי טוב. נמצא פתרון לזה. רק <אז <אז> ציפורים, אבל זה יפה, זה פסטורלי. <אז> טוב, אם זה מפריע, תגיד לי. עכשיו... שי אקסטרים, SSD מוציא את זה, אוקיי okay, סליחה על ההמתנה, תודה על הסבלנות ומוציא את זה, תודה על הסבלנות. אוקיי, okay. um, חזרה לעניין ואז אתה אומר לי, טוב שי, מה, מה אתה רוצה לעשות עם זה? אז קבלו, ברגע שאני מקבלת שאלות בדוח על השינויים בהון וקל מאוד לזהות אותן כי כך נפתחת שאלה אחים ואחיות שלי, ככה עם נתונים התחלתיים למועד מסוים של הון עצמי. יפה. לא משנה כמה סימני שאלה יש, ולא משנה כמה נתונים נוספים יש, אני מתחיל מטבלה שכוללת בכל עמודה ועמודה שלה פריט הוני מבין אלו שמופיעים פה. אז אני מעתיק את זה לפה, הייתי עושה טרנספוז, אבל אני רוצה לעבוד לאט. אני פשוט רושם לי, אני פותר את זה מצד שמאל שיהיה כיף עם הנתונים מול העיניים ואני אומר יש לי בגדול אה, תאריך, יש לי פרטים ואז יש לי את סעיפי ההון, סוגי המניות ופריטי ההון האחרים כאן. אני מזכיר לכולם שאין כתבי אופציה ולכן השאלה הזו מאוד מייצגת. אוקיי, אז פרטים למדנו כתבי אופציה אבל אין את זה mm -hmm. יופי uh, ואז אנחנו מתחילים להעתיק הון מר אחד ש"ח ערך נקוב הון מר ארבעה ש"ח ערך נקוב הון מר שבעה ש"ח ערך נקוב הון מב"ח 12 ש"ח ערך נקוב קרן הון פארמיה קרן נקניק או חידוש נקניק עודפים וסך ההון העצמי. עכשיו רגע, אם אתם פותרים שאלה כזו במבחן, המלצה שלי, תדאגו להשאיר איזה עמודה או שתיים ריקות, על מנת שבמידה וייווצר כאן, או ייווצרו עוד סוגים של מניות או עוד קרנות וכן הלאה, לא תצטרכו להתחיל להיאבק עם רישום בצד השני וכן הלאה. אני השארתי כרגע עמודה אחת, אצלי זה אקסל קל להזיז, אבל כשאתם עובדים ידנית, תשאירו שתיים שלוש עמודות ריקות, אחת שתיים בדרך כלל זה מספיק, לפני סך ההון העצמי, כדי להוסיף פריטים כפי שתכף נראה, אוקיי? Okay? עכשיו, מבחינתנו, גם במבחן, גם אצלנו, אני תמיד מתחיל עם יתרת פתיחה למועד מסוים, לתום שנה מסוימת, כשיתרת הסגירה, אפשר לראות כאן בסעיף י"ג, היא לזמן אחר. אז זו יתרת הפתיחה. תמיד זה מתחיל ממועד מסוים, וזה מסתיים ביתרת סגירה במועד אחר, כן? לא באמת חייבים לעשות את זה, אני רק אומר לכם שברמת ההיגיון זה התהליך. מתחילים ממשהו, יחד עם השינויים, נגיע בסוף ליתרת סגירה, או יתרות לדיווח. אני כרגע אה, מעתיק את מה שאני יודע, מה שהוא... <אח> <אח> אני מעתיק, כן? <אח> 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 ואני אומר, ארבעה סימני שאלה והון כזה והון כזה, תכף נמצא. כאן זה 700 אלף, אני אעתיק אותו ידנית, אני לא אעשה הפנייה, שירגיש יחסית דומה למבחן. יש לנו הון מב"ח מעתיק. יש לנו את הפרמיה מעתיק. עושה לעבוד בקצב כתיבה. קרן חידוש מכונות נקניק מעתיק. ועודפים. שי, האם גם לנו במבחן יהיה כל כך הרבה לא בטוח. אולי יהיה לכם פחות בונוס. אבל אם יהיה, בדרך כלל אתם תראו שיהיה קל להוציא את זה, אוקיי. וסך הכל, אה. עכשיו, סיימתי עם הדבר הזה. ברוך השם, יכול להתחיל לעבוד על הנתונים הנוספים. נתון, נתון. לאט. א' אומר, החברה הוקמה, ב-1 בינואר 2020, שזה אגב ממש מזמן, הרבה לפני התאריך לגביו הנתונים האלה, מזמן מזמן. במועד הזה, כשהיא הוקמה, היא הנפיקה 40 אלף מניות, בנות אחד ש"ח ערך נקוב כל אחת. כתוב מי, הכוונה היא ו... 70 אלף מניות, בנות ארבעה ש"ח ערך נקוב כל אחת. עכשיו, שימו לב שכדי לדעת מה הון המניות פה, בתחילת התקופה אני אמור לבדוק מה הם השינויים הנוספים שהיו במניות 1 ו-4 עד וכולל סוף 2023. אבל אפשר לראות לפי הנתונים, אם אני קורא אותם, שנתון א' מדבר על המניות הללו, נתון ב' הוא נתון מאוד מפורט ומעצבן, שמדבר על הפסד נקי, רווח נקי, דיבידנדים, לא קשור, ויתר הנתונים כבר עוסקים ב-2024. מבחינתי זה אומר שהנתון היחידי בעולם שעליו אני מבסס את הסכומים של הון המניות 1 ו4 זה נתון א', א', אין מה להניח שחסרים נתונים והיו הנפקות, לא, לא, לא. what you see is what you get, בהקשר הזה, ולכן אני רושם לי פה הון מניות אחד ש"ח, לפי, לאט, ותעצרו אותי אם צריך, 40 אלף, זה אמנם הונפק מזמן, אבל לא היו הנפקות נוספות, לכן זה מה שנגרר עד וכולל סוף 2023, 40 אלף מניות כפול, אחד ש"ח ערך נקוב למניה. כי הון מניות זה תמיד במונחי ערך נקוב, לא משנה מה הייתה התמונה. ועוד מניות ארבעה ש"ח ערך נקוב, כתוב שהונפקו היסטורית, הייתה רק הנפקה אחת של שבעים אלף מניות. בנות ארבעה ש"ח ערך נקוב כל אחת. פעם זה שבעים אלף מניות כפול ארבע. סך הכל הערך הנקוב כאן הוא מאתיים ושמונים אלף. אז שני המספרים האלה לא היו נתונים, אני השלמתי אותם, ולכן אני אסמן אותם בצבע יפה. הפריט האחרון שיכול לסגור אותי פרפקטו זה אם אדע את העודפים. ולצערי, לא אמרו לי מה העודפים, אבל אמרו לי ככה. כשהחברה הוקמה, היה הפסד נקי. בשנה העוקבת, היה רווח נקי. בשנה שאחרי, היה שוב רווח נקי וכן הלאה. מה שצריך לדעת בהקשר הזה, הם בעצם יתרת רווח מצטבר. במילים אחרות, העודפים מושפעים עקרונית, היסטורית, וואטאבר, ממה? מכל הרווחים ההיסטוריים, בניקוי כל ההפסדים ההיסטוריים, ובניקוי כל הדיבידנדים שהוכרזו נקודה. כל הרווחים, זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה. פחות כל ההפסדים שהיו, פחות זה, פחות זה, פחות זה, פחות זה, פחות כל הדיבידנד שהוכרז, נקודה, עד לתאריך הזה, זו יתרת העודפים למועד הזה. אז לאט, שווה. הדבר הראשון שקרה, בשנה הראשונה שהחברה פעלה ובה היא הוקמה, נוצר הפסד נקי. הפסד מקטין את העודפים, הפסד הוא במינוס בעודפים, מינוס ‫ארבע מאות אלף. ‫למה, שי? נתון ב', שורה חמישים ואחת. ‫הפסד נקי מקטין את העודפים. בשנה שאחרי, עדיין שורה חמישים ואחת, ‫היה רווח נקי, שלוש מאות שבעים. ‫רווח נקי מגדיל את העודפים בפלוס. מה אחר כך? ב 2022 היה רווח נקי, של 220 אלף. רווח נקי בפלוס. וב 2023 היה רווח נקי של 330 אלף. שי גם במבחן יהיו כל כך הרבה שנים? לא. אבל אם יהיה לך כמה שנים, תדע מה אתה עושה. אם תהיה רק שנה אחת, סבבה, ‫ככה חכותה. ובנוסף. הוכרז דיבידנד בסכום 170 אלף שקלים ב 2023 שרק חלק ממנו שולה. שולה. שימו לב להגדרה, מה שמשפיע על העודפים בהון העצמי זה דיבידנד שהוכרז, לא דיבידנד ששולם, הוכרז. ולכן, אם ההכרזה של הדיבידנד הייתה 170, יש להקטין את העודפים ללא תלות. במועד תשלומם היחסי או המלא, במלוא גובה הדיבידנד שהוכרז. מינוס 170, טק, טק, טק. אוקיי. שי, אבל מה זה שולם חלק יחסי וכולי? לא מעניין. ההון העצמי מתייחס בהיבט הדיבידנד למה שהוכרז. שולם חלק, שולם הכל, שולם כלום, לא מעניין. מה שהוכרז משפיע במועד הכרזתו, וזהו, זה בדוח על השינויים בהון. עכשיו אני גם יכולה להשלים את סך ההון העצמי. סיכום הערכים הללו. רק נסמן את זה בצהובי. סמסונייט יופי. הלאה, סיימתי את כל הבלגן של א' ושל ב', בואו נאפיר אותו קצת. נשאיר אותו, אבל נאפיר אותו כדי לזכור שטיפלנו. הפרתי אותו יותר מדי. עדיין יותר מדי. זהו. הלאה, ב-1 בינואר 2024, החברה הנפיקה מניות הטבה בשיעור חמישה אחוזים מתוך הפרמיה. צריך מאוד מאוד להיזהר פה, כי מי שלא מבין כי לא למד את החומר ולא תרגל מספיק יחשוב שלוקחים את הפרמיה וכופלים בחמישה אחוזים. ממש לא. אחוזי ההטבה הם ביחס לה הנקוב של המניות הזכאיות. ערך נקוב, הכוונה הון מניות. לכן, אם ניתנה הטבה חמישה אחוזים לכל סוגי המניות מתוך הפרמיה, קודם כל אני מגדיל את כל המניות, הון המניות, כל סוגי הון המניות, בחמישה אחוזים, כלומר שווה חמישה אחוז, כפול מה? כפול הון המניות הזה. כל המניות זכאיות. גם זה. וגם אלה זכאיות, חמישה אחוז כפול, 280. כאילו כל המניות בעצם. וגם אלה זכאיות, נכון. האם תמיד כל המניות הזכאיות? ממש לא. אבל כאן כולן זכאיות. אם רק חלק צריך להיות מאוד צעירים, לקרוא מאוד לאט, נעשה גם כזה. חמישה אחוז כפול 700, וחמישה אחוז כפול 120. הדבר החשוב, ביותר הוא לא לחשוב שהמספר הוא חמישה אחוז כפול הפרמיה, פשוט זה בחיים לא עובד ככה. ההטבה היא אחוזים מהערך הנקוב, כלומר מהון המניות, הזכאיות. אז מה זה אומר מתוך הפרמיה, שי? אז ככה, בגלל שהנפקת הטבה היא הנפקת מניות ללא תמורה, סך השינוי בהון העצמי הנובע ממנה הוא תמיד אפס. ולכן, אם אני רוצה לבוא ולאזן את המשוואה, משהו אחר בערכים האחרים חייב לקטון באותו סכום. הרכיב האחר שיקטן כנגד העלייה בהון המניות כתוצאה מההטבה, זה או פרמיה או עודפים, תלוי מה נתון. ברגע שאומרים שמניות ההטבה הן מתוך הפרמיה, זה אומר שהפרמיה תספוג ערך שלילי, שערכו המוחלט זהה לגמרי, לסכום הון המניות שנוצר בעקבות הנפקת ההטבה. כל אלה. פלוס חמישים ושבע? בגלל שזה מתוך הפרמיה, אז הפרמיה מינוס חמישים ושבע. שי, ואם היו אומרים שמניות ההטבה זה מתוך העודפים? אז המינוס חמישים ושבע היה מפה. ואם היו אומרים שזה חלק וחלק? שתוק אתה עם השאלות שלך. צריך לראות מאיפה זה בא, אנחנו נעשה גם כאלה. אבל זה הכיוון שלי. זו הפרמיה. תראה, תראה תרא עוד פעם את המניות הטבה, לא הבנתי. הנה נתון ד' ב-1 בפברואר 2024 הנפיקה החברה מניות הטבה נוספות, כן? בשיעור עשרה אחוז, אבל הפעם רק לרגילות, רק לרגילות, רגילות זה מר, זה לא המב"ח, המב"ח זה בכורה, מר, רק לרגילות. עכשיו כאן צריך טיפה להיזהר. מניות הטבה בשיעור עשרה אחוזים כעת לא תהיינה רק על יתרת הפתיחה. אותם עשרה אחוזים, שרלוונטיים רק למניות הרגילות, רק למר, תהיינה על כל הערך הנקוב של המר. כלומר, פה זה יהיה עשרה אחוז כפול כמה, יש לכם רעיון בשבילי? ארבעים ושתיים, נכון! או אם תרצו, ארבעים ועוד שתיים. וכאן זה יהיה עשרה אחוז, עדיין רגילות, מאתיים שמונים פלוס ארבע וכאן, עשרה אחוז כפול שבע מאות 35. ולא להתבלבל, הפעם אין הנפקת הטבה למניות בכורה כי זה רק למניות הרגילות, לכן עצרתי כאן ולא הוספתי עוד ערכים פה. כמובן, שהואיל והנפקת, מדובר בהנפקת הטבה, אין שינוי בהון העצמי, וחייב להיות ערך שלילי, בעל ערך מוחלט זהה לסכום העלייה בהון המניות, או בפרמיה או בעודפים, תלוי מה אמרו לי. אמרו לי שזה מתוך הפרמיה. אז שווה, סימן שלילי, כל העלייה בהון המניות, שמת במינוס, בעודפים או בפרמיה, וכאן בפרמיה, כי זה מה שאמרו לי. עכשיו אני עובר לנתון ה'. Hey, נתון ה', hey, תיזהרו ממנו, תיזהרו. ‫באחד במארס שילמה החברה דיבידנד בגין התחייבות לחלוקת דיבידנד שהתקיימה במאזן החברה ליום 31 בדצמבר 2023, לאט. מה זה שעל מה מדובר? נחזור לרגע לנתון ב'. כתוב שבשנת 2023, הוכרז דיבידנד ושבעים, אבל מה ששולם בפועל עד לתום השנה הוא רק מאה עשרים. כלומר, הייתה יתרת התחייבות של דיבידנד שהוכרז וטרם שולם חמישים אלף. זה התקיים לתום עשרים ושלוש. עכשיו הדיבידנד הזה שולם. מה כל חמורי הגר הם אומרים לי? שי, אז תרשום באחד במארס. חלוקת דיווידנד ותרשום בעודפים כי דיווידנד מקטין את העודפים מינוס חמישים כי זה בעצם מאה עשרים שילמו כבר ועכשיו משלמים עוד חמישים ככה נכון? והנה בנגיעה נדפקה לך השאלה למה נדפקה? כי מה אמרנו משפיע על העודפים? התשלום בפועל של הדיווידנד או ההכרזה? ההכרזה, רק כבר הכנסנו את זה. ההכרזה כבר הייתה! ההכרזה כבר הייתה! ההכרזה כבר הייתה! עכשיו לא הבנתי, למה אתה צועק? כי אני מרגיש שאני עכשיו במשמרות זהב. אתם ילדים קטנים, מתוקים, לא קטנים חס וחלילה ביכולות. אתם כאילו כמו אחיינים שלי כזה בגיל. אתם ילדים קטנים, מתוקים, באים לחצות את הכביש. אני אומר לכם, תיזהרו, משאית, אז ברור שאני מתרגז, זה לא חס וחלילה מתרגז, אני כאילו, תיזהרו. לכל מילה יש משמעות גדולה פה. אם אני אומר שהדיבידנד ישפיע על העודפים במינוס, בעיתוי הכרזתו, יש לזה משקל. חלוקת דיבידנד נתון סרק כי זה לא הכרזה. שחולקה, אתם איתי? אם אומרים החברה הכריזה דיבידנד חדש וחילקה אותו, עצם זה שזו הכרזה חדשה, אין בעיה, זה מוריד. אבל תשלום דיבידנד שהוכרז פעם, וכבר כללתי את כל השפעתו במועד הכרזתו, כאן את כל המינוס מאה 70 כבר עשיתי? שקל אחד שלו שאתה כולל, שוב, הלכה השאלה, אני מגזים, אבל הלכה, זה, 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 זה כואב. אני ארשום פה, הואיל ומדובר, רק בתשלום בפועל של דיבידנד שהוכרז בשנה קודמת, אין לו השפעה כלל על הדוח, על השינויים בהון השנה, נקודה. יכולים להיות לא מעט נתוני סרק, חבר'ה, זה חלק מהסיפור. מאוד תיזהרו ואל תניחו שחייבים לתת ביטוי לכל נתון ולכל דבר רלוונטי. זה בדיוק המקומות ה... מפחידים. אתה קורא מהר, נכון? אתה בלחץ במבחן. אה, הדיבידנד, נגיע לה קדימה, אין לי זמן. אין ברירה. יש מקרים שאתה חייב להאט. אוקיי. שי, אז תראה מקרה שהדיבידנד כן משפיע, אני אראה לך. זה יהיה בנתון י"ב, כי כאן כתוב הכרזה. אבל חכה. טוב, באחד באפריל 24, החברה רכשה מכונות לחימום נקניק בעלות של 90 אלף. זה השווי שלהם, בסדר? כדי לקבל את המכונת נקניק, שזה השווי שלה, היא הנפיקה אלף מניות רגילות, כשכל מניה היא שני ש"ח. אז עכשיו אתה צריך כותרת נפרדת, אחי. לכן נשארתי מקום. הון מר, שני ש"ח. שימו לב שכשחברה מנפיקה מניות, לא משנה אם זה בתמורה למזומן או משהו אחר, יש יותר מניות שהיא הנפיקה, הון מניות מייצג את סך הון המניות שהחברה הנפיקה, הוא גדל. אז אני רושם כאן, ב-1 באפריל 2024, הנפקה בתמורה לרכוש קבוע, ואני אתחיל מהחלק הכי קל, או היותר קל, החלק היותר קל אומר, כל פעם שהחברה יוצרת, מנפיקה, מניות חדשות, לא משנה אם זה כנגד רכוש קבוע, כנגד מזומן, מניות הטבה, לא משנה, תמיד, הון המניות הרלוונטי יגדל, בהתאם לערכן הנקוב של המניות המונפקות. כאן, הונפקו 30 אלף מניות רגילות, כשכל מניה היא בת שני ש"ח ערך נקוב. ‫חד משמעית, הון המניות הרגילות בנות שני ש"ח ערך נקוב גדל ב-60 אלף שקלים, כי הון המניות הוא לפי ערך נקוב. כמובן, השאלה המתבקשת היא שייקה, אבל המכונות זה 90, איך זה עובד? אז אני אספר לכם. סך ההון העצמי הוא זה שמייצג את תמורת ההנפקה נטו כתוצאה מהעסקה. אני טוען שאם קיבלתי תמורה שהיא רכוש קבוע, רכוש קבוע ששוויו או עלותו בתנאים רגילים אלף, זו התמורה בעד העסקה. אבל תשימו לב טוב בנוסף, שאם כדי ליישם את העסקה היו עלויות הנפקה, אני צריך לנקות אותן כדי להגיע לתמורה נטו. אז בואו נמשיך לקרוא ונבדוק האם זו סתם הנפקה כנגד רכוש קבוע, או כנגד מלאי או כנגד נכס, או שהיו גם עלויות. שיקטינו את התמורה נטו, ובהתאם יקטינו את סך העלייה בהון העצמי כתוצאה מהאירוע. אז אמרו לי, עלויות שנוצרו בעסקת ההנפקה הן עשרה אחוז משווי התמורה. אז לאט, קיבלתי משהו ששווה תשעים אלף, אבל שילמתי עשרה אחוז מתוך זה כדי להנפיק. אז התמורה נטו היא תשעים אלף כפול. אחת פחות עשרה אחוז. התמורה נטו, בהתחשב לא רק במה שקיבלתי, שזה תשעים, אלא גם במה שיצא, שזה עשרה אחוז מהתשעים, היא שמונים ואחת, וזו העלייה בסך ההון העצמי. בגובה התמורה נטו. אז זה נרשם רק בסך ההון העצמי, נכון? Mm -hmm. לא רושמים את זה במקום אחר. יפה. כאילו, את, החיסוק... את סך התמורה נטו בגין הנפקה אני כותב בסך ההון העצמי. את הון המניות שנוצר בהנפקה אני כותב תחת עמודת הון המניות המתאימה. ומה עושים עם ההפרש? כי זה לא מתכנס. בגדול כל הערכים בכל שורה, אם אני סוכם אותם, אני אמור להגיע לסך ההון העצמי. אז ההפרש בין סך תמורת ההנפקה נטו לבין ערכן הנקוב של המניות שהונפקו נזקף לפרמיה תמיד. שווה, ההפרש בין התמורה נטו 81, ‫או, או, או, לבין הערך הנקוב של המניות שהונפקו, ‫הון מר, בעסקה, שישי, אה, אה, זו העלייה בפרמיה, ועכשיו זה טוב. מאי. ‫ב-1 במאי 2024 הוקטנה הקרן לחידוש נקניק. ב-25 אחוזים. חבר'ה, קרנות הולכות מול העודפים, בסדר? זה היה לך רווח, ייעד אותו למטרה מסוימת, עכשיו אתה עושה ריברס. אתה בא ואתה אומר, בוא נוריד את הקרק ב-25 אחוזים מסכומה, אבל אל תתבלבלו. למה עשיתי את זה כל כך הרבה? אה, הבנתי. אבל אל תתבלבלו, ההון העצמי לא יורד, לא הוצאתי פה כסף או משאבים או דיבידנד, אני בסך הכל מחזיר את זה חזרה לרווח, כי יעדתי את זה לקרן נקניק, תחשבו שיש לכם כמו קופת חזיר קטנה, שמתם שם כסף שחשבתם לבזבז, לקנות לי מתנה, בסוף לא קניתם לי מתנה, קחו את זה מקופת החזיר ותחזירו לארנק. אז להגדיל קרן נקניק, זה להוריד את העודפים ולהגדיל את הקרן, ולהפך זה להקטין אותה. אין שינוי בהון עצמי. זה רק כסף שייעדת ועכשיו אתה אומר, עזוב, לא צריך. אם הייתה הגדלת קרן זה היה בדיוק הפוך. מינוס בעודפים, פלוס בקרן, טוטל, תמיד אפס. עכשיו תיזהר... אתה יכול לחזור שוב למה זה בפלוס? כן, כי זה לא כסף שאתה הוצאת. אתה הקטנת את הקרן, וקרן זה כסף שאתה מייעד למטרה מסוימת. להקטין את הקרן זה להגיד, אני לא מייעד את זה למטרה הזאת, זה חוזר לעודפים. בסדר? כן. עכשיו, שימו לב טוב, נתון ח', תיזהרו ממני. החברה הפקידה בפיקדון בנקאי 220,000. מה אני עושה עם זה? בואו נעלה את ההון ב-220? כן? כן? לא. No. לא, no, להוריד. מי שאומר כן, קח את האוטו סל הצפון. מיותר. מי שאומר להוריד... קח את האוטו, סע ללאפה, שווארמה, כי זה פחות נורא. אבל לך, תאכל לאפה, חלבונים, ככה קצת אווירה, ואז תחזור. ותגיד שאין שינוי בהון העצמי, מה זה הפקדה בפיקדון? אני לוקח כסף של עצמי, שם אותו בפיקדון, למה שישתנה לי ההון? הפקדה בפיקדון לא זזה מילימטר, קנייה של נכסים, ביצוע השקעות, לא משפיעה על ההון העצמי, אלא אם כן, הנכסים הללו נוצרו כנגד הנפקת מניות, סתם במרכאות, קניית נכסים, או הפקדות, או נטילת הלוואות, או החזרת הלוואות, היה לנו פעם איזה משהו בשיעור אם זה לא קשור להנפקת מניות, לרווחים לעודפים וכן הלאה, זה לא פעון עצמי. ואז תגיד, כן, שי, אני מבין שאתה מתרגש, אבל בוא תסביר קצת יותר את ההיגיון. אין בעיה. אני אומר, כשחברה מפקידה לפיקדון, היא לוקחת נכס אחד, שהוא מזומן עוש, מורידה אותו, ושמה אותו בפיקדון שגדל. אין שינוי. בסך המשאבים שלה אין כסף שהיה בכיס, עכשיו הוא בפק"ם יומי. אין שינוי. אתה יכול להגיד את אותו דבר על הסעיף הקודם, עם הקטנת קרן, שבסך הכל שינית את הייעוד, אבל כן הוספת את זה לטבלה. כן, אבל פה קרן ענקניק היא בתוך ההון העצמי. אז ההבדל שהקרן בפנים והפיקדון לא. ודאי, ברור, גם בהנפקת הטבע אין שינוי בהון. אבל הנפקת מניות? אז ברור שאם אני אומר לך ששיניתי רכיב בהון, אתה משנה אותו. אבל אם שיניתי רכיב שהוא לא בהון, אחי, איך אתה נוגע? איך? ממתי פיקדון זה בהון העצמי? יכולים לתת לך פה אלף עסקאות, אתה מבין? חברה כנתה מלאי, במזומן, בסדר? לא כנגד הנפקת מניות, כי אז עצם... אמירה של הנפקת מניות נוגעת בהון, כן? חברה קנטה מלאי, חברה ביצעה הפקדה, חברה החזירה הלוואה, חברה נתנה הלוואה לבעלים, נתנה הלוואה לקובי, נתנה הלוואה... חברה קיבלה החזר הלוואה מקובי, who cares? שי, אם הקנייה היא מתוך הקרן של הנקניק, או מתוך העודפים? איך קנייה מתוך העודפים? אין דבר כזה. קונה במזומן, את לא קונה מהעודפים. הדבר היחיד שאת יכולה להגיד, החברה רכשה באמצעות הקרן מכונת נקניג ואז הקרן תקטן והעודפים יגדלו חזרה, אבל לא עשינו כאלה. שטויות במיץ, את לא נוגעת בהון העצמי, מה פתאום? עכשיו תיזהרו ממני 1 ביולי 2024, החברה נטלה הלוואה לזמן ארוך, מה אני עושה עם זה? כלום. כלום. כלום, כלום, אסייח. לא רלוונטי, לא רלוונטי. תפילת הלוואה, סילוק הלוואה, לא נגעת בהון מניות, לא נגעת בקרן, בטח אין פה הנפקה, אין פה רווח. חבר'ה, זו רשימה סגורה, אתם איתי? אם אתה לא נוגע במניות, אם אתה לא רווח או הפסד ודיבידנד, אם אתה לא קרנות הון, אל תיגע. לא הכל כלול בדוח על השינויים בהון, לכן הוא נקרא הדוח על השינויים בהון ולא הדוח על כל העסקאות. וזה מבאס אחי, למה זה מבאס אותי? כי אני אומר תחשוב, בן אדם כאילו בלחץ של זמן, אני מבין, מתבלבל וזה. עשה את כל העסקאות פרפקט, אתה מבין? לקח את זה תמורת הנפקה, צ'יקה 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 צ'וק, דפק את הדבר הזה בעון העצמי, יכול לדפוק לך שתי שאלות. שמונה על פרש, רק כי לא היית זהיר. לפעמים גם, מעייפות החומר, אני דובר איתכם על עצמי, כן? לפעמים אני עושה שטויות כאלה, כי כזה אני עייף. אז אני, דברים שנראים לי כאילו קלים או זה, אני עושה כזה מהר. צריך מאוד להיזהר פה, כי הון עצמי, תבינו למה אני מתרגש מזה, כי הון עצמי זה הנקודות הכי קלות, אם אני יודע מה אני עושה. הכי קלות בפער מטורף. מלאי טיפה מעצבן, חוש קבוע טיפה מעצבן, תזרים מזומנים, השם ישמור אתכם ואתי אותי, אמן. אלה הנקודות שממהם אתם מתחילים, אגב, המלצה, להתחיל מההון עצמי. למי שרוצה להתחיל מקל, כן? מי שאומר, אני רוצה להתחיל מהכבד, אוקיי, okay, הבנתי בואו נעפיר אותו. עכשיו בואו תרגיעו אותי שאני לא אקבל פה בגילי איזה תופעה לבבית. מה אני עושה עם נתון יוד? חסר סכום שי. גם כלום. הסכום זה לא רלוונטי. שי למה? אבל יש עוד מניות. כל מניות זה מניות שהחברה מנפיקה, מניות של עצמה, ובתמורה משקיעים בה, זה לא מניות של חברות אחרות שהיא קונה, ואז זה כמו פיקדון. תיזהרו! וואי מאי, כל כך הרבה נתוני סרק? נתון סרק יכול להיות גם בתוך השאלה עצמה, צריך להכין אתכם לכמה שיותר תרחישים, וגם יכולות להיות טענות, אתם מבינים? אמרנו קודם, תיאוריה, אני לא כל כך מתרגל איתכם, אבל תיאוריה עוד נשענת על העקרונות האלה. טענה מספר אחת, משה אומר שבמידה ונוטלים הלוואה, ההון העצמי גדל. צטן. זה שכתוב סימן שאלה לא אכפת לי. נכון? אתה היית מת לשחזר את זה, אבל אתה לא צריך. יא. ב-1 בספטמבר 2024 החברה הנפיקה מניות הטבה לכל בעלי המניות בשיעור 2%, ואז מסבכים אותי, אבל לאט. קודם כל, אם הנפיקו מניות הטבה בשיעור מסוים, עליי לקחת את כל הון המניות שזכאי להטבה, שכאן זה כולם, לסכום אותו עד אותה נקודת זמן לכפול בשיעור ההטבה ולהגדיל בהתאם. לכן, הנפקת הטבה פה תהיה לאט, 2 אחוז, שו, אבל כתוב אחרי זה משהו. זה מה מנגד. טוטל הטבה 2 אחוז. הטוטל הטבה זה מה שקובע את העלייה בהון המניות. 2 אחוז כפול פתח סוגר, 40, פלוס 2, פלוס ארבע שני אחוז כפול פתח סוגר, 280, 14, 29, 400. שני אחוז כפול, 700, 35, 75. הון מב"ח, גם אין זכאיות הפעם, 2 אחוז כפול 120 פלוס 6. ברוב התרגילים האחרים שהראינו, אולי אפילו בכולם, תמיד רשמנו את המינוס, או בפרמיה או בעודפים, תלוי מה נתון. כאן זה חצי חצי. זה אומר... זה יושב, אבל מה עם האולמר שתיים? נכון! זה אומר... שאחרי שאני מחשב את הון מניות 2, אחרת אכלתי אותה ובגדול, אני סוכם את כל השינוי בהון המניות מכל הסוגים והגוונים. הדבר הזה חלקי שתיים אחוז אחד מתוך השניים, יהיה במינוס בפרמיה. וכל היתר או סכום זהה כי זה אחד מול אחד יהיה במינוס בעודפים חצי? חצי אם היה אחד אחוז ושלושה אחוז היה אה, רבע ושלושת רבעי סך ההון העצמי כתוצאה מהנפקת הטבה חייב להסתכם באפס אני יכול לבדוק את עצמי אם אני רוצה לדעתי לא תהיה פה הפניה מעגל אם זה בסדר יופי. לבסוף, סיפרו לי שב-31 בדצמבר, דקה לפני יתרת הסגירה, החברה הכריזה דיבידנד בסכום של מאה אלף, אבל היא שילמה רק שלושים אחוזים מתוכו. אז באיזה סכום אני אכיר אם בכלל? במאה אלף? בשלושים אחוז מתוכו? ומשהו אחר? במאה אלף. במאה אלף נקודה, כי ירידה בעודפים ובסך ההון העצמי, כאשר הסיבה לכך היא שדיבידנד נרשם במינוס גם בעודפים וגם בסך ההון בעיתוי הכרזתו ללא תלות כלשהי במועד שבו שולם בפועל. אז גם כאן, הנתון של כמה שולם מתוכו נתון סרק לגמרי פה. הכרזה <אז> דיווידנד תמיד יהיה מעודפים? כן. פיקס, תודה. נתון י"ג אומר, יתרת העודפים לתום השנה היא מיליון תשע מאות. ואני אומר, וואלה, איך יכול להיות? אם אני סוכר עם שלוש מאות חמישים ועוד מאה ועוד... זה לא מסתדר. אבל אתם יודעים מה הקטע? שגם אם לא אמרו לי... אני צריך לזכור שבחברה גם נוצר כל שנה רווח נקי או הפסד נקי. שימו לב, לא אמרו לי, אבל אני צריך לדעת. רווח נקי או הפסד נקי, שהוא לכאורה סימן שאלה, אין לי מושג, אבל אולי יש לי מושג, כי אם יתרת הסקירה היא מיליון ותשע מאות, וזה רבותיי נתון, הדבר היחיד שיכול להוביל את השלוש מאות חמישים מינוס 13, מינוס 100, פלוס איקס שווה מיליון 900 זה הרווח הנקי והוא הולך להיות שמנמן מאוד, אוקיי? Okay? חשוב. אז יש מצב שהרווח ההפסד לא יהיה עליו שום אירוע, אתם תצטרכו לזהות אותו, אבל אגב, בהרבה מקרים במצב כזה גם שואלים עליו בשאלה. ואז גם אם פספסת את זה איכשהו, אתה תראה את זה אחר כך כשתעבור לשאלות. אוקיי, okay. אז רווח נקי. ואני עושה את זה לפי מיליון 900, פחות כל מה שמעל, לא או משוואה עם x, מה שאתה מעדיף אין לי בעיה. והרווח הנקי שפה חילצתי כפסטה פנה פלאג נאמבר, כמו שהאשכנזי אומר, זה יהיה בעודפים ובסך ההון בסימן חיובי. נרשום כאן שזה ערך מחולץ, כי יתרת הסגירה נתונה. זהו. עכשיו אני יכול, כי בהרבה מקרים ירצו את זה ממני, לחשב את יתרת הסגירה גם ברכיבי הדוח האחרים, כלומר, לספום את הון מניות אחד, הסם לא עובד כי עשיתי מיזוג טעים, אבל זה לא נורא, כי גם אתם במבחן לא תוכלו לעשות סם. הון מניות רגילות, הון מניות רגילות מסוג אחר, קיצור סך הכל עמודה. כן, הון מניות מסוג אחר. הפרה מיה. קרן ענקניק. קרן ענקניק זה הקרן הון שמורה. כן. וסך ההון העצמי, אפשר לסכום או שורה או עמודה, מה שאתה אוהב, יהיה אותו דבר, אה, זה עוד פעם עם המגעיל הזה. אני אעשה סכימה אופקית, יותר נוח לי. בום, שקה לקה, יופי, עכשיו תגיד שי, מה, את כל זה אני עושה ולא פתרתי אף שאלה? זה הקטע. אם אני יודעת לעשות את זה, כל יתר השאלות falls into place. בואו נראה את השאלות שאני כתבתי, אמנם לא כתבתי אותן בפורמט אמריקאי, אבל מה זה משנה? נחכה את זה רגע. מה יתרת הון המניות ספציפית של שבע ש"ח ערך נקוב לתום 2024? שואלים ספציפית על הערך הזה. מהו סך הון המניות? לא הרגילות, מכל הסוגים. טוב, ניקח את הון המניות הזה, ואון המניות הזה, ואון המניות הזה, ואון המניות הזה, ואון המניות הזה. אם היו שואלים רק על הון המניות הרגילות, הייתי סוכם כמובן, רק את הון המניות הרגילות, אין בעיה לעשות את זה. שוב, אני עושה זה טיפונת מהיר, אבל על דאבל קליק סוגר אותי למקום שאני רוצה. עכשיו, מהי ההשפעה של האירוע שמסומן באות מיוחדת על סך ההון העצמי ועל רכיבי ההון העצמי? ואז תבוא ותגיד, שי, לא הבנתי, מה זה הניסוח המסורבל הזה? אז אני אומר, בהרבה מקרים, שאלות במבחנים יכולות להיות מנוסחות לאו דווקא בצורה של מספר, אלא בצורה של איגט. למשל, במקרה של האירוע הזה, שזה היה לדעתי הקטנת הקרן לחידוש, מה שאני עושה זה להקטין את קרן הנקניק, ולהגדיל את יתרת העודפים. הקטנת, אשכרה יכול להיות משפט כזה, הקטנת, קרן הנקניק או קרן לחידוש נקניק או וואטאבר ב-100,000, הגדלת העודפים ב-100,000, כך שסך ההון העצמי ללא שינוי. זה הגד לדוגמה שיכול להיות תשובה ‫לפני עצמה. שאלה ארבע חשב החברה טוען, וזה יכול להיות גם כחלק מהגדים, חשב החברה טוען שאין מצב שנערוך פה את הדוח בצורה מלאה כי בנתון יוד חסרים נתונים. כמובן שזה קשקוש גדול כי עצם ההשקעה במניות של חברות אחרות זה נתון סרק, לכן אני לא צריך אותו כדי להשלים את הדוח. הטענה שגויה רכישת מניות של חברות אחרות בלאו הכי לא משפיעה על ההון העצמי. ושוב לכם אין, אין במבחן שאלות של נכון, לא נכון, אבל יכולות להיות שאלות שכוללות כמה טענות, ‫ואז צריך לבחור מה נכון באפשרויות המענה. ‫זו דוגמה. שאלה חמש חוזרת לסטנדרט, ‫מהי יתרת הפרמיה? פשוט לוקח אותה, פרמיה. ושאלה שש, רצתה את הרווח הנקי שהצלחתי לשחזר. רצו גם את יתרת הקרן לחימום נקניק, ורצו את היתרה הכוללת של העון העצמי. עכשיו, אתם בהחלט יכולים להגיד לי, שייקה, זו טעות נגררת, אם אני נדפקתי בנתון אחד, נדפקתי אוטומטית ביתרת ההון העצמי. נכון, תהיה זהיר. זה הכל. עכשיו שוב, זה קצת יותר שאלות מהסטנדרט, נתתי בו גם קצת יותר אירועים מהסטנדרט, כי המטרה שלנו היא תרגל, אנחנו רוצים לדעת מעבר לקונטקסט של מבחן, רוצים לדעת להיות ערוכים לכל תרחיש. גם ברמת תיאוריה, גם ברמת תגידים, גם ברמת וואטאבר. שוב נורא, זה הסיפור שלנו לגבי השאלה הראשונה. אם אתם יודעים את הדבר הזה, לא יותר, אבל פרפקט, כמו קובי. מתחילים יפה, מתחילים מה-16-20 אחוז, וואטאבר, לא זוכר כמה זה היה. ושוב, כאן עשיתי את זה יותר רחב, כי המטרה היא להדריך אופן. אוקיי? Okay? יופי. עכשיו, בוא נראה איך אנחנו בזה, אוקיי, okay, סבירי. אנחנו רוצים לעבור אה, לסוגיה אה, עוקבת, הסוגיה העוקבת שלי היא סוגיית המלאי, אבל אני חושב שאת המלאי שווה לעשות כשאנחנו אה, טיפונת טיפונת יותר רעננים. אני חושב, תגידו לי מה אתם חושבים, שצריך לעשות הפסקה מתודית, אם סיימנו נושא, הפסקה קטנה, רבע שעה, אין לי לחץ אגב, אני לא לחוץ בית. אני מבחינתי נשאר פה, גם אם לא תבינו משהו, ותרצו שאני אשאר איתכם, אני אשאר איתכם. אבל אני חושב שכדאי הפסקה מתודית, טיפה לנקות הראש, טיפה להקיא באסלה, כי בטח עשיתי לכם תחילה עם התרגיל הזה, ואז ניפגש, נעשה את המלאי על פרש. מה אתם אומרים? אין מצוין, אין טוב. אנחנו איתך. יאללה. עד המוות, שייקוני. יאללה, אשכנזי! תיזהר מנתוני סרק, אח יקר! לא, אל תדאג. אתה יודע, אתה יודע מה אומרים מנתוני סרק. זה כמו איזה פרי רקו בתוך הסלסלה. הייוא, עלק. נפה אותו, תמשיך לעבוד. אגב, עוד טריק שחלק אוהבים, זה ממש לחפש את נתוני הסרקה להתחלה ולמחוק אותם, לעשות עליהם קו. זה, איך שאתה רוצה, זה כבר טכניקות. יופי. ואז אתה מוחק פה. נתון רלוונטי. אבל בסדר, לא חשוב. זהו, אז בגלל זה אני אומר, זה טכניקות, כל אחד מה שהוא זה. זהו. עכשיו, אה, מי שמשתעמם יכול כמובן כבר אה, אה, להמשיך לנסות לפתור דברים אחרים. כאילו אם אתם מרגישים שאתם מבזבזים זמן וזה, אנחנו ניקח רבע שעה ברייק, אני הולך להביא לי מים, שטוף פנים, אוקיי? Okay? סיוסו. אימא, שלום בואנה את יודעת אני אתמול אני רק אעצור פה את ההקלטה אני אתמול שכחתי להביא לך קפה ואין לי לב ואני מה זה מצטער טוב אנחנו ממשיכים לנושא הבא שאיננו תזרים לא עושים תזרים היום מלאי אנחנו רוצים לדעת מלאי בכל ההיבטים כל סוגי השאלות הרלוונטיות וטריקים שנותנים לי באחוזים על נתונים לתיקון בואו תראו למה אני מתכוון תיזהרו מזה שתף את המסך, פאקה, שלאקה, זופ, הנה. חברת אדם, מתי תקבלי מחשב נורמלי כבר? היא חברה שעוסקת בחימום נקניק על, על גבי מחשבים ישנים שפולטים חום. כמו נינג'ה, עם מאווררים שעושים ווט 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 ווט, היא מנהלת את המלאי בשיטת פיפו. להלן נתונים הקשורים למלאי הנקניק בחברה. רכישה מכירה, רכישה מכירה, רכישה לא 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 לא. יופי. מידע נוסף, חפרו לי את החיים. אוקיי. ומה אתה רוצה שי, כשאני רואה שאלה כזו על תנועות במלאי? מה תהליכי העבודה שלי? יפה. כמו שבהון עצמי אמרתי שבעיקרון לפחות השאיפה שלי להגיע לרמה שאני יודע לבנות את כל הדוח פרפקט, ואז מה שישאלו ישאלו, למרות שאפשר למי שהוא לא בעניינים בכלל לנסות למצוא קיצורי דרך. כנ"ל לגבי מלאי, אני מאוד אוהב להראות את כל הדברים, לפחות העיקריים, שאפשר לשאול עליהם, לבנות אותם מההתחלה, ואז השאלות שלי תיפתרנה. אז דבר אחד מעניין שאני יכול לראות כאן זה שיש לי נתונים על רכישה ומכירה, אין לי מלאי פתיחה, אבל יש לי נתונים על המלאי, לסוף שנה קודמת, אוקיי? Okay? זאת אומרת, באופן כללי, יכול להיות שאני אקבל נתון שנראה כך, ממש יגידו לי, מלאי פתיחה, זה קורה מדי פעם, רגע? אבל לא תמיד, לפעמים ייתנו לי רק את הקניות והמכירות, ואת הנתון שמתייחס למלאי הפתיחה ייתנו לי במלל נפרד, מעל הנתונים, מתחת לנתונים, מעל הטבלה, מתחת לטבלה, בצד של הטבלה, מחפש לי. אז הדבר הזה, מלאי לסוף שנה קודמת ומלאי לתחילת השנה הנוכחית ומלאי פתיחה. עכשיו, בחברה יש אלף יחידות מלאי, העלות היא עשרה שקלים ליחידה ושווי המימוש נטו הוא 12 שקלים ליחידה. תכלס, מלאי הולך לפי הנמוך מבין עלות לבין שווי, זה יהיה עשרה שקלים ליחידה. על העיקרון הזה, שתמיד לוקחים במלאי את הנמוך מבין עלות לבין שווי, נזכיר ונרחיב עוד מעט. אז כרגע, אם זה מהיר מדי, תדעו שזה מלאי פתיחה, ותכף נתייחס יותר לאט למספרים, אוקיי? Okay? אני ממשיך לקרוא, אני עוד לא פותר. רכישות המלאי שבוצעו ב-17 ביולי וב-19 ביולי זכו לאחר הרכישה, קניתי ואז קיבלתי הנחה, של 8% מהעלות שמתועדת פה. אתה יודע מה זה אומר, אחי? שאתה לא יכול לסמוך על המספרים האלה כי העלות שאותה אתה צריך לייצר כדי לפתור את השאלה חייבת להיות העלות האמיתית, העלות נטו, העלות אחרי הנחות, בסדר? ולכן מה שאתה רוצה לעשות זה לדאוג לבטא את התיקון לעלות כך שהיא תהיה מעודכנת ואחרי הנחה לפני שאתה מתחיל לפתור בכלל, תכף נראה, אוקיי? Okay? רכישת המלאי שבוצעה בשלושה עשר בספטמבר לא כוללת מיסי נמל של שני שקלים ליחידה. זה אומר שגם פה אני לא יכול לסמוך על הנתון הזה, הוא לא מעודכן, אצטרך להוסיף פה שני שקלים ליחידה. אתם מבינים? כלומר, שימו לב לקטע. יש מצב שייתנו לכם טבלה עם נתונים מעוותים ואתם תצטרכו לתקנם קלות, לא בצורה מאוד מורכבת, תכף נראה, לפני תחילת העבודה לפי התהליך המוגדר. עוד נתון שלא מעודכן פה לצערי, אלו הן מכירות המלאי שבוצעו ב-27 באוקטובר וגם ב-15 בדצמבר. אלו, לאחר ביצוען, נתתי ללקוח הנחה. זה אומר שמחיר המכירה נטו קטן בשיעור ההנחה. כל יתר הפריטים קשורים יותר למלאי הסגירה שבו נעסוק עוד מעט, המלאי הנותר למרות שיש פה עוד מידע, נשים את זה בצד ויש עוד נתונים על עלויות כלליות שצריך לחשוב מה עושים איתן אם בכלל לאט לאט גם אז בעצם אפשר לחלק את השאלה לשני חלקים חלק ראשון זה רק לקחת את הטבלה הזו לשבץ בה גם את מלאי הפתיחה, שזה נתון חיוני, ולתקן את הערכים הדורשים תיקון, כדי שהטבלה תהיה מספיק טובה ומספיק מדויקת, כדי להישען ולהפעיל עליה את תהליך החישוב הנדרש לחישובים השונים המתבקשים במלאי. אחר כך אני מפעיל את התהליך עצמו, ואולי גם נעזר בחלק מהנתונים הנוספים. אז בואו נראה. עשיתי את זה קצת מראש, אני מתנצל. כי לא ידעתי איך אנחנו נספיק מבחינת זמנים, אבל לאט לאט. מה עשית פה שי? תסביר לאט, אין בעיה. אני לקחתי את אותה טבלה, אני אשים אותה אולי לצידה, שיהיה לכם קל לראות, שנייה, ואני אקרא לה טבלה לפני תיקונים, או טבלה נתונה, וכאן מימין יצרתי את הטבלה אחרי תיקונים. אני ממליץ בחום לקחת את הזמן ולהשקיע בבניית טבלה נכונה. זה לוקח זמן אני יודע וזה מבחן לחוץ בזמן, אבל אם יש לי נתונים לא נכונים פה ואז אני מתחיל לחזור מהטבלה לנתונים הלא חזור, זה סיוד. עדיף לי כמה שאפשר להכין את הקרקע פרפקט, ואז אני יכול לרוץ. עכשיו, אז מה עשית שי? איך עברת בין הטבלאות? אז לאט. קודם כל, אני ארשום את זה בפירוט. כללתי בטבלה גם את יתרת הפתיחה, שהופיעה בנתון מילולי נוסף, בסדר? יתרת הפתיחה כוללת אלף יחידות בעלות של עשרה שקלים ליחידה, שווי מימוש נטו, 12 שקלים ליחידה, מלאי נמדד לפי הנמוך מבין עלות לבין שווי, מימוש נטו, לכן התבססנו על עשרה שקלים ליחידה, שזה הנמוך, מבין עשר לבין שתים עשרה. תשימו לב טוב, חבר'ה, שגם בשלב הזה השאלה יכולה להיות בנויה קצת אחרת. למשל, יגידו לכם שהעלות ליחידה היא עשרה שקלים, וסך עלות המלאי היא עשרים אלף, ואז אתם יכולים להסיק כמה יחידות, בסדר? אז זה המלכה מחליטה מה בא לה איזה נתון להעלים, אבל אם אתם מסתכלים על הנתון כמו שצריך, בדרך כלל הערך החסר יקפוץ מתוכו. כאן היה ספציפית נתון. עכשיו, אני ממשיך הלאה, ומה עוד כללתי? יש לי כאן את הנתונים באדום שאותם שיניתי. למה שיניתי? בנוסף, על פי נתוני השאלה, אמרו שרכישות המלאי ב-17 וב-19 ביולי הניבו הנחה שלא תועדה. אנחנו מתעדים אותה כקיטון בעלות הרכישה. אז בואו נרשום. בנוסף, הטבלה עדכנה את העלות ליחידה ב 17 ביולי וב-19 ביולי בהתאמה, בהתאם להנחה בשיעור 8%, בהתאם לנתון, הרבה, הרבה בהתאם, לפי הנתון בשאלה. זאת אומרת, שאם המספר המקורי פה ב-17 ביולי, אולי אני אעשה את זה קצת סייד בי סייד, כדי שלכם יותר קל לעקוב אחריי, כי ידרת פתיחה לא היה פה, שנייה, הנה, שתראו אחד מול השני. אז פה היה לנו רכישה. וכתוב כאן 23, לא יודע אם לדעתי הגלתי יותר מדי, לא, אה, זה בדיוק, כן וואלה, טוב, אז זה 23, לפי, לאט, 25, רכישה 17 ביולי, בואו נוריד 8 אחוז, נראה אם לא טעיתי, יופי, בגין רכישה 17 ביולי נקודתיים, ובגין רכישה 19 ביולי, בואו נעשה את זה גם, זה ה-22, גם, 8 אחוז אנחנו. רק הרכישות האלה, לא האחרות. סליחה. יופי. עוד דבר שאמרו לי זה שהרכישה ב-13 בספטמבר לא ייחסו אליה עלות נוספת של המלאי, זה נקרא מס קנייה, מיסי נמל, איך זה הופיע פה בדיוק? בואו נראה, מיסי נמל. כדי לשחרר מהנמל אתה צריך לשלם עוד שני שקלים, לא כללת. בנוסף, הטבלה עדכנה את העלות ליחידה ב-13 בספטמבר, כך שתשקף את העלות הנוספת של מיסי הנמל בסך שני ש"ח ליחידה. אז זה די ברור מאליו, אבל לא אכפת לי, אני ארשום את זה. בגין רכישה 13 בספטמבר, עלות היחידה תהיה 27 פלוס 2 ו-29. ובנוסף, המכירות ב-27 באוקטובר וב-15 בדצמבר כללו הנחות ללקוחות שלא גולמו בנתוני הבסיס, כששיעור ההנחה היה 3 אחוזים. שם? בנוסף, הטבלה עדכנה, בהתאם לנתון, את ההנחה שניתנה ללקוחות שרכשו ב-27 באוקטובר ‫ובא-15 וב� בדצמבר, בשיעור שלושה אחוזים ‫ממחיר המכירה במועדים אלו. כלומר בגין מכירה של 27 לאוקטובר, זה 24 כפול אחת פחות שלושה אחוז, השווי מחיר המכירה נטו זה זה, ובגין מכירה 15 בדיזמבר זה 20 כפול 0.97, תשעים דן ונייסלי דנה, אשכנזי בים, אשכנזי עם בנדנה. יופי, סיימתי, אין עוד אף נתון שקשור ל... תיקונים לעלויות שלא בוטה עדיין בנתוני השאלה, עכשיו לאט. אני יודע גם שיש לי נתונים על מלאי סגירה וכולי, אבל מלאי סגירה זה משהו אחר. את מלאי הסגירה אני מחשב לפי פיפו, לפי ממוצע, זה בנפרד. כלומר, טבלת הנתונים, כשאני אומר פרפקט, זה אומר שהיא תכלול את מלאי הפתיחה. ואת כל ערכי הרכישות והמכירות באופן שמעניק ביטוי להנחות ולעלויות הנוספות. לא צריך להזכיר בטבלה הזאת, אותו אני מחשב, תכף נראה מה אני עושה איתו. אוקיי. עוד נתון שהשאלה האם ועד כמה הוא רלוונטי זה שבמהלך 2024 החברה שילמה עבור כיבודים, תמר, דבלה, לעובדי מחלקת השיווק סכום של שלושת אלפים שקלים, לאט. האם זה רלוונטי למלאי? והתשובה היא לא. לא. מלאי כולל את העלויות שנתהוו לשם רכישתו. עלויות מכירה, למי שזוכר מהשיעורים הראשונים זה בטח אף אחד, זה קשור להוצאות מכירה ושיווק, הוצאות הנהלה וכלליות, זה לא קשור למלאי עצמו. אגב, גם הוצאות הובלה ללקוחות, שזה נשמע שזה מאוד קשור למלאי, זה לא חלק מעלות המלאי עצמו. כלומר, אני צריך רק עלות רכישה, כולל עלויות נלוות כדי שהמלאי יגיע אליי, לא כולל שיווק, הפצה וכן הלאה, ובטח לא תמרים לעובדים. מה הקשר? ואז אני אומר, ומה לגבי השפעת הנתונים? בדבר כיבודים לעובדים, הוצאות כיבודים לעובדים? זהו נתון סרק, כמובן. השאלה עוסקת רק במלאי ואו ברווח גולמי, תכף תראו. ערכים של הוצאות כלליות לא ישפיעו על כך, על הרכיבים. ומה לגבי השפעת הנתונים בדבר... הוצאות ההובלה ללקוחות זה יותר טריקי, אבל גם זה נתון סרק. הובלה ללקוחות היא חלק מעלויות ההפצה/ סלש, שיווק המוצר והפריסה שלו, הן חלק מעלויות המכירה והשיווק ולא משפיעות על הרווח הגולמי, בסדר? כשמדובר על הוצאות שנתהוו בעבר במהלך השנה, רגע? תכף תראו, כי עלויות עתידיות זה קצת אחר, זה טריקי. אוקיי. וואו, שנייה שי, אז עוד פעם לאט, תיקנת פה יתרת פתיחה ופלוס מה שאמרו, ואמרת שהוצאות כלליות או הוצאות להפצת המוצר זה לא במשחק עדיין. אוקיי, more or less הבנתי, מה השלב הבא? או. אז השלב הבא הוא להסתיר את ההסברים הללו, אחרי זה אנחנו נחזיר אותם, כדי שאתם תראו את הטבלה מול העיניים. הייד, ואני מתחיל עם תהליך העבודה האמיתי שלי. עכשיו, אני חייב לשים לב בשאלה, כדי לענות לשאלות השונות, איך החברה מנהלת את המלאי. ויש שתי שיטות, פיפו וממוצע, ואתם חייבים לדעת את שתיהן, חייבים. שלא תעיזו להמר על שיטה. כרגע אנחנו נפעל בשיטת פיפו, כי זה מה שנתון ונעשה את כל התהליך. כשנסיים, נבצע עוד פעם את הכל בשיטת הממוצע, כי אתם בהחלט יכולים להישאל גם על זה וגם על זה. אז נתחיל לאט. את... תהליך עבודה פיפי. מה זה אומר בכלל תהליך עבודה, שי? אני אומר כך. בשאלות מלאי יכולים לשאול אותי על. עלות מלאי הסגירה. שווי המימוש נטו. של מלאי הסגירה, ערך של מלאי הסגירה, שנקרא גם ערך חשבונאי, והוא הנמוך מבין עלות לבין שווי מימוש נטו, עלות המכר, ורווח גולמי. אלה הדברים. ואם אלה האפשרויות, עלות מלאי סגירה, שווי מימוש נטו מלאי סגירה, ערך לפי הנמוך מביניהם, עלות המכירות, רווח גולמי, אני רוצה להיות מכונה משומנת בפתרונה. אז אם אני בפיפו, אני רוצה לדעת איך עושים הכל. אני יכול לדלג פה על משהו אם אני קלטתי שלא שואלים עליו, אבל בגדול אני חייב לדעת הכל פרפקט, אז קבלו. נתחיל מהחלק הראשון של מה? של עלות מלאי הסגירה. עשיתי <עש> פה את החישובים, אבל החישובים פחות חשובים לי, יותר חשוב לי התהליך ואיך אני עובד, ושאתם תגידו לי אם יש צעדי עבודה לא ברורים. קודם כל, צריך להתחיל מחישוב מלאי סגירה ביחידות. כלומר, מספר היחידות שנותרו. איך מגיעים אליו גייז וליידיז? מתוך הטבלה, אני רוצה לקחת את כל המלאי שבמלאי הפתיחה, להוסיף את כל המלאי שנרכש או התווסף, ולנקות את כל המלאי שנמכר או יצא. אז עשיתי את זה פה באקסל, לא חוכמה, אבל אני כרגע ארשום את זה פה ממש עם כל המספרים המעצפנים. היה לי אלף, והכנסתי עוד חמש מאות רכישה, והוצאתי שלוש מאות מכירה, והכנסתי מאתיים רכישה, ‫והכנסתי 700 רכישה, ‫והוצאתי 600 מכירה, ‫והכנסתי 500 רכישה, ‫והוצאתי 300 מכירה, והוצאתי 100 מכירה, ‫והוספתי 200 רכישה. פשוט אחרי שעשיתי את זה, אני רוצה לזהות את עלות מלאי הסקירה שבשיטת FIFO תמיד עושים את השיוך מהסוף להתחלה, ואני אסביר. שיטת פיפו אומרת שהמלאי שנשאר הוא תמיד הכי חדש. היחידות החדשות ביותר אלו היחידות שנרכשו ב-17 בדצמבר, מדובר ב-200 יחידות בעלות של 21 שקלים ליחידה. אבל אין לי 200, יש לי 1,800. אז מניין אני אקצה עלויות לעוד יחידות? התשובה היא שאני אלך לרכישה אחת אחורה. ואני אוסיף 500 כפול 29. כרגע ייחסתי עלויות ל-700 יחידות מתוך 1,800, זה לא מספיק, פלוס הולך לרכישה אחת אחורה, 700 כפול 20.24. רגע, פה אני מתחיל להתבלבל, 200 ועוד 500 זה 700 ועוד 700 זה 1,400 זה עדיין לא 1,800 אז אני הולך לעוד קנייה אחת אחורה, 200 כפול 23, לאט כי אני מתבלבל, 200 ועוד 500 זה 700, ועוד 700 זה 1,400, ועוד 200 זה 1,600, חסרות לי עוד 200 להקצאה והגעתי ל-1,800, את ה-200 האלה אני לוקח מקנייה אחת אחורה. המלכה יכולה להגיע למצב שמגיעים גם ליתרת פתיחה? לגמרי יכול להיות. שאלה מצוינת, לא עוצר, של כלום מסיים. ו, ואז תסבור... במקרה כזה, כזה, כאילו אתה הולך לפי העלות של היתרת פתיחה? כן. או הערך שלו, עם מה שנתנו לך, נתנו לך משהו טוב. עכשיו, ברגע שיש לי את עלות תנאי הסגירה, אני מאוד רגוע עליה. כי יכולים לשאול ספציפית על זה, בהרבה מקרים לא, בהרבה מקרים רוצים שתעשה עוד כמה שלבים, אבל בגדול יכולים לשאול על זה, זה אחד. אני ממשיך. אם אני רוצה את הערך החשבונאי שעליו שואלים במקרים רבים, אני צריך גם לדעת מה שווי המימוש נטו. כי המלאי נמדד לפי הנמוך מבין עלות לבין שווי מימוש נטו, אז בואו נעשה את זה. כעת, שווי מימוש נטו של מלאי הסגירה. יפה. שווי מימוש נטו מוגדר בתור מחיר המכירה הצפוי למלאי, למלאי הסגירה, מלאי שטרם נמכר, לכן זה צפוי, זה לעתיד, בניכוי עלויות השלמה, שזה כמו אריזה או שיפוץ או כל עלות פיזית כדי שהפריט יהיה מושלם למסירה ולמכירה, ובניכוי עלויות מכירה, שימו לב אמרנו שבגדול הוצאות מכירה זה לא רלוונטי, אבל זה הוצאות מכירה היסטוריות. כשאני מחשב שווי מימוש נטו, אני כן כולל את הוצאות, ההוצאות שתיווצרנה לשם המכירה בעתיד, כולל הפצה. כגון עמלת סוכן זה מאוד נפוץ וכן הלאה, אבל עתידי, לא היסטורי. עלויות מכירה היסטוריות לא רלוונטי. כשאני מודד שווי מימוש נטו, מעניין אותי העלויות שתיווצרנה בעתיד לטובת המימוש. האם יש לי כאן נתונים כאלה? בואו נראה. מחיר המכירה הצפוי הכולל של מלאי הסגירה, לא תמיד ייתנו לי את זה, יכולים להגיד לי שמחיר המכירה ליחידה זה 20 שקלים, מה אכפת לי? אבל כאן נתנו לי את הטוטל, 47,000, וכדי למכור אותו אני חייב לארוז אותו, זה יעלה 3, בניכוי עלויות השלמה, ובניכוי עלויות מכירה של עלויות ההפצה. מי רושם לי פה? סך שווי המימוש נטו, מחיר מכירה שהוא 47 בניכוי עלויות השלמה, אריזה פה, שלוש, בניכוי עלויות מכירה, אלפיים, אשכרה כתוב הפצה, לא צוכנים לפעמים, כתוב וכן הלאה, וזה יוצא סך שווי המימוש נטו. סיימתי את שווי המימוש נטו. صוק. אם ישאלו רק עליו, לא סביר, אבל אם ישאלו רק עליו, זאת התשובה. בהרבה מקרים מה ששואלים עליו, זה על הערך החשבונאי של המלאי, כרגע בשיטת פיפו, זו השיטה בנתוני השאלה. ערך המלאי, שזה בעצם ערך חשבונאי, שזה בעצם הנמוך מבין עלות לבין שווי מימוש נטו. שייק שוק? שייקי שאלה. בבקשה. אם נותנים לי פר יחידה, אני אצליח למכור את הכל על הנייר? כאילו, להשוות את זה גם, נגיד אומרים לי שמחיר המכירה, כאילו אורזים לי את הכל, שאומרים לי טוטל, נגיד, פר יחידה 25 שקל. אני מכפיל את זה ב-1800 נגיד, כאילו, במלאסגירה total. סבבה. אז אני רושם פה, עלות, אני פשוט מעתיק לכאן שלכם קל לעקוב אחריי. ואני בשיטת פיפו כרגע כמובן, יש לי שווי מימוש נטו, שהוא לא תלוי בשיטה, הוא פשוט נתון בצורה כזו או אחרת, וערך מלאי הסגירה, שהוא הנמוך מבין עלות לבין שווי מימוש נטו, זה זה. עכשיו מאוד מאוד חשוב חבר'ה, מאוד מאוד מאוד, אני לא יודע אם זה רלוונטי לכיתה שלכם, כי הכיתה עם שלי מהממת, אבל כאילו, בגלל שבהרבה מקרים, בהרבה שאלות, יוצא שהעלות יותר נמוכה אז יצא לי כבר בסמסטר קודם שנה כשעברה, שסטודנטים פשוט התרגלו לחשיבה שתמיד לוקחים את העלות לא אתה לוקח את הנמוך מביניהם לא עובדים תוכי יש הגדרה גם ההגדרה היא קצת תוכי אבל לא אתה אומר אה כן ראיתי שלקחת את הנמוך אז לקחת את העלות אז ניקח את העלות לא לוקחים את הנמוך לוקחים את הנמוך אם שווי המימוש נטו היה ארבעים אלף הייתי לוקח 40, יופי. עוד שאלה שיכולים לשאול זה מהי עלות המכר כאשר החברה מנהלת פיפו, שזה כל התהליך שהפעלתי בינתיים עד הודעה חדשה, וכאן צריך לרגע להיזהר ולומר. עלות המכר מחושבת על ידי חיבור מלאי הפתיחה בשקלים, כן? עם כל עלות הקניות, כמובן קניות נטו, זה כל ההנפות, כל העדכונים וזה, ובניכוי הערך חשבונאי של מלאי הסקירה שחישבתי לפני רגע. במקרה שלנו, איך זה עובד? מלאי הפתיחה שלי כלל אלף יחידות כפול עשרה שקלים ליחידה. הקניות הן בעצם סיכום המכפלות של כל רכישה בעלות נטו ליחידה ברכישה הזאת. אז 500 כפול 20, אני חייב להעתיק את זה לידי, אחרת אני אשגע לכם את העיניים. בוא אליי, come to puppy. דידי, דידי, שים אותו פה זמנית. מפטין אותו כמו האקזיט. קניות. אוקיי, okay. אז קניות קבלו. רגע, זה... אתה יכול טיפה למעלה, כי הסתרת את מה שרשמת שם הרע. העלות המכר מחושבת על ידי משהו. Hmm. אז אני אקח פה, 500 כפול 20 פלוס 200 כפול 23 פלוס 700 כפול 20.24 פלוס 500 כפול 29 פלוס 200 כפול 21. פשוט קפלתי. ובניקוי ערכו החשבונאי של מלאי הסגירה, שחושב לאחר כבוד לפני דקה וחצי. שלוק? ז'ידי. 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 זה ועוד זה פחות זה, מלאי פתיחה פלוס קניות פחות ערך חשבונאי של מלאי הסקירה שווה לעלות המכר, כי לפעמים ישאלו, ספציפית על זה. זהו שי, יכולים לשאול גם על הרווח הגולמי. ואם ישאלו אתכם על הרווח הגולמי או על אחוז הרווח הגולמי זו שאלת מתנה ותגידו תודה למלכה רווח גולמי מחושב בתור ההפרש בין המכירות שזה בעצם סיכום המכפלות של המכירות במחיר המכירה ליחידה לבין עלות המכר או עלות המכירות שחישבנו לפני רגע. אוקיי, שי, אז למה מחקת את הטבלה? אני רוצה שתראה לי איך הגעת ל-40,000. בסדר, בסדר. קשוח איתי היום. הופ! הופ! שאו. קטין אותה כמו האקזיט. כמו האקזיט. יפה. ואז אני אומר, קצת אסתיר לך אותו בינתיים, קובי, תסלח לי, תכף אני אזיז אותו. אז המכירות, זה 300 כפול 30, מכירה ראשונה פה. ועוד, מכירה שנייה זה באוגוסט, 600 כפול 38. ועוד, מכירה שלישית, 27 באוקטובר, 300 כפול 23 28. ועוד, ועוד, מכירה בדצמבר, 100 כפול 19, 4. זה הז'י דיל שלי. מזה אני מנקה את עלות המכר שחושבה לפני רגע, רואים את הפלואו? רואים את הפלואו? זה חשוב, זה פלואו, בכוונה אני בניתי את זה ככה. שתרגישו את התהליך, לא רק החישוב. זה פחות זה, מכירות פחות עלות המכר שכבר חושבה, יוצר רווח גולמי בערכים כספיים, נוסיף את הכותרת ש"ח שיהיה ברור. ואם במקרה שואלים על שיעור הרווח הגולמי, לא תמיד, אבל אם ישאלו, כל מה שצריך זה לחשב את היחס, את הפרופורציה הפשוטה, בין הרווח הגולמי שחושב לפני רגע לבין המכירות, שזה אומר 24,724 חלקי 40,724 ולבטא את זה באחוזים בהתאם. אם אתה יודע לתקן את הטבלה, אם אתה יודע to go with the flow, אף אחד לא יכול עליך. בטח לא בפיפו ותכף נעשה גם flow לממוצע. אז uh, בהרבה מקרים אחרי שישאלו אתכם כל מיני שאלות על מה המלאי או העלות או השווי או הרווח גולמי או האחוז בשיטה מסוימת, יבואו ויגידו הניחו כעת כי השיטה היא ממוצע, או שכל השאלה על ממוצע, הניחו כעת שהשיטה היא פיף. אז הניחו כעת שהשיטה הרלוונטית היא שיטת הממוצע. איך ישתנה התהליך של ביצוע או חישוב הערכים השונים המתבקשים. אז נלך על זה לאט לאט. השינוי <ש> הגדול... כאילו אם זה היה כאילו אותו... את אם זה היה אותו תהליך, כמו שהיו אומרים לנו, תניחו, אז היינו כותבים כאילו, זה אותו דבר כמו שהגבתי. כאילו לא הייתי מצב שייתנו לי את אותו הנחה על אותו מה שבחרתי לקחת. אני לא הבנתי. אתה אומר שאומרים לנו, נניחו שזה היה שיטת פיפו. ואם באמת זה היה שיטת פיפו, כאילו, מה הציפייה, שאני אכתוב, זה היה כמו שכתבתי? לא יגידו לך, אני הכי פיפו, כשכתוב בשאלה פיפו. יכול להיות שבשביל מוצע זה... ויגידו אני הכי פיפו. טוב. אז נתחיל מעלות מלאי הסגירה ואז אני כותב לי. <coughs> כצעד ראשון לחישוב עלות מלאי הסגירה בשיטת הממוצע נחבר את עלות מלאי הפתיחה יחד עם כל העלויות של הקניות. נקודה. הכל יהיה בשקלים. למרבה המזל, אני כבר עשיתי את זה קודם. מלאי הפתיחה כלל אלף יחידות בעלות של עשרה שקלים ליחידה, והקניות גם אותן חישבתי קודם, כן? בואו נראה את הקניות, איפה הם היו, פה. גם בזה שלי אני הפניתי. עכשיו אם אתם עושים את זה באמת בשאלה על שאלה, כי היא שואלת בשאלה מסוימת המלכה על פיפו ושאלה אחרת על ממוצע, אז אתם יודעים, אתם נעזרים ביתרונות לגודל, תחשבו מחדש, חבל על הזמן. קחו את הקניות מלמעלה אם ביצעתם, בסדר? אפשר להעתיקן מהקניות בפיפו, זה אותו הגודל הכספי, בסדר? גם להעתיקה אני יכול להעתיק. העיקר שחשוב להבין שאם אני בשיטת הממוצע, אני צריך לדעת מה הן סך העלויות של המלאי הנכנס, הכוונה היא עלות מלאי פתיחה וקניות יחד, ולמי שאומר שי, יכולת כבר לקחת את זה מפה, זה ועוד זה, באהבה, אבל מלאי פתיחה וקניות, זה קודם כל סך העלויות. שי, כי התחלת, מה שהשתנה לי כמעט תמיד זה רק מלאי הסגירה בסוף. נכון. כאילו העלות. העלות <ערב> מלאי הסגירה, כי שווי הימוש. כן, לתת... העלות של מלאי הסגירה. נכון. עכשיו הנתון הזה לא סימנתי אותו בצהוב כי הוא לא עונה לי על כלום. אף אחד לא ישאל אותך מה הן סך עלויות המלאי שנכנס, אבל זה מיני צעד ראשון הגדרתי לטובת חישובי עלות המלאי בשיטת הממוצע, כי כצעד שני לחישוב עלות המלאי בשיטה הזו, נחבר את כל היחידות של מלאי הפתיחה והקניות, יחידות הפעם. אני אוהב לקרוא לזה לפעמים סך היחידות שנכנסו, לא חובה, אבל זה כולל מלאי פתיחה ביחידות, לא בשקלים, וקניות ביחידות, לא בשקלים. מלאי פתיחה זה אלף, אין לי מה להגיד, וקניות ביחידות זה בדיוק זה, רק בלי המכפלה בערך הכספי. סך היחידות שנכנסו, שכאמור מלאי פתיחה וקניות יחד, ושוב זה רק צעד ביניים. בום. עכשיו אני מחשב את העלות הממוצעת ליחידה. ואפשר לאחד את הצעדים האלה אם זה נורא קל לכם, אבל אני עושה לאט לאט לאט. כצעד שלישי נחשב את העלות הממוצעת ליחידה, היחס בין סך העלויות, צעד ראשון, לסך היחידות שנכנסו, צעד שני. בייבי סטפס. אני יודע שסך העלויות 57, 4, 6, 8, סך היחידות שנכנסו 300, העלות הממוצעת ליחידה היא הדבר הזה. כל מה שצריך לעשות עכשיו, זה לכפול. את העלות הממוצעת ליחידה במספר היחידות שנותרו, ויש לי את עלות מלאי הסקירה. מה אני כבר אעשה? לקחת סך הכל עלות, חלקי, סך הכל זה, נכון? סך נכון. הכל יחידות. נכון מאוד. עכשיו אני אקח את ה-1854 או את ה-1800 יחידות כפול 1854 לא צריך את השורה הזאת כי הבנו את הקטע, יודעים שנשארו 1800 יחידות עלות מלאי הסגירה פה תהיה המספר הזה כפול היחידות שנותרו שראיתי גם קודם, אין לי בעיה איתן ובגלל ששווי המימוש נטו של מלאי הסגירה איננו משתנה במעבר בין שיטות ניהול מלאי, רק עלות מלאי הסגירה משתנה. לכן העתקתי את המספר הזה מפיפו, וגם אם אתם מתחילים עם ממוצע ואז עוברים לפיפו זה לא משנה, ברגע שחישבתם שווי מימוש נטו פעם אחת, הוא תקף לכל סוגי החישובים. בערך מלאי הסגירה יהיה הנמוך מבין עלות לבין שווי מימוש נטו. אז האמת היא לא. רגע, בגלל שזה כבר אה, ערך חשבונאי, אז אולי אני אפריד, שיהיה לכם יותר מסודר. אז סליחה רגע, קודם כל עלות מלאי סגירה יש לי, בסדר? ואז אני אעבור, כמו קודם, נבנה את זה באותו פורמט, לערך חשבונאי. ושווי מימוש נטו מלאי סגירה. הנה. ואז אני אומר, אם יש לי גם שווי מימוש נטו וגם עלות, אני אקח את מלאי הסגירה אם עליו שואלים, לפי הנמוך מביניהם. גם? שוב, זה ממש כמו קודם, אבל אני רוצה שזה יהיה לכם מסודר. יש לנו כאן עלות ההסגרה, נכון? שווי מינוס נטו, שלא משתנה. וגם הפעם, הנמוך זו העלות, אבל אני תמיד בודק ואני לא מניח שהעלות היא תמיד יותר נמוכה, תיזהרו ממני. אם שואלים אותי, מהי עלות המכר שיקוני אז התהליך הוא לחלוטין זה. תמיד ולעולם, עלות המכר מורכבת, ממלאי פתיחה וקניות, שזה לא משתנה במעבר בין שיטות ניהול. בניכוי כמו שאתה אמרת, הערך החשבונאי של מלאי הסגירה. שבו חל השינוי כשאתה עובר בין שיטות כלומר, העשר כבר חישבנו קודם, קניות חישבנו קודם, אולי אני אעתיק בצד את החישובים סתם שיהיה לכם כאילו שלם ומושלם, אבל זה זה, זה לא משתנה הרי אותו תהליך חישובי, הנה, ובניקוי ערך מלאי סגירה זה חץ למטה בפלואו. Yeah. וגם זה נשאיר את אותו פלואו שלכם אחי. Yeah. בום, שמירה לא לשכוח שייקה, יופי. ולבסוף, רווח גולמי, גם כן כמו תמיד, ההפרש בין סך המכירות לבין עלות המכר שחושבה למעלה לפי הפלואו. בסך המכירות אנחנו כבר יודעים מה הן, אם בכל זאת תעתיק אותן מלמעלה שיהיה לכם כאילו מסודר. כן, כל פה זה בשקלים. ואם אני רוצה את שיעור הרווח הגולמי במקרה, לא תמיד ירצו את הכל, אבל איך תדע. אז אני רוצה את היחס בין הרווח הגולמי למכירות בשיטה הרלוונטית בואו נראה, רווח גולמי פה היה 16,625 מכירות פה 47,2,4 ולבטא כאחוז בום זה... הפלואו, <pay festivals> אתה יודע את זה, <pay gera dando> אתה יודע מלאי, אתה לא יודע את זה, סורי. עכשיו, כל הפלואו הזה, תבואו ותגידו, שי, אתה לא בסדר, אפילו לא הראת לנו את השאלות. ואני אומר, כל המטרה שלי במרתון הזה, חבר'ה, זה שאתם לא תהיו כמו, נקרא לזה, שפנפני סלע, פחדנים. אומרים עליהם מה איזה שאלה? אתם יודעים את כל התהליך, ואתם באים למלכה בביטחון, אתם אומרים לה, מי יכול עליי? יש לי פה את כל הפלוא. שאלי מה שאת רוצה. מה אכפת לי? רוצה להוסיף שאלות? לעשות את המבחן 50 שאלות? אין בעיה, מה את רוצה? יש לי את הפלוא. I have it. Flow state. ובאמת נשאתי כאן כמה שאלות בפורמט יותר מבחני במרכאות. למשל, מהי עלות מלאי הסגירה לתום 24? באיזה שיטה? אה, לא אמרו. אבל אם לא אמרו הולכים לנתוני הבסיס של השאלה ועונים לפי עלות מהסגירה בפיפו, בסדר? אז בואו נלך לפה, בסדר? שום כאן, כאשר השאלה לא מציינת את השיטה יש לתת את התשובה לפי שיטת הניהול בנתוני הבסיס, וכאן זה היה פיפו, אוקיי? Okay. טוב. יופי. מהו ערך מלאי הסגירה? אותו רעיון. אני לא חייב לעשות קופי פייסט של האמירה המטומטמת שלי, אבל שיהיה. ערך מלאי הסגירה נמוך מבין עלות לבין שווי? טוב. <אז> מקרה הזה, זה זה, לא תמיד זה יהיה זה. מהי עלות המכירות? כמובן, פיפו. למה? תמיד פיפו שי? לא. כי זה מה שאמרו בנתוני הבסיס של השאלה. כל עוד השאלה לא תגיד להניח משהו אחר, אני הולך לפי השיטה בינטוני, שמופיעה בנתוני הבסיס. עלות המכירות יש לי פה, עלות המכר, עלות, עלות, עלות המכר ועלות המכירות זה same shit, different day, בסדר? ולא תתבלבלו. שם, שאלה ארבע מה הרווח הגולמי? אם לא אמרו, you know, נתוני הבסיס. ושיעור הרווח הגולמי, נתוני הבסיס, הבנו כבר את הקטע שי. זה הכל. כל מה שיכולים לשאול על פיפו, אתם גולדן. שיגעתי לכם את העיניים בחלק האחרון, אתם חייבים לדעת את זה פרפקט. עכשיו באה שאלה שש, ומה שהיא אמרה, לא, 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 אפילו שכתוב בשאלה פיפו, תניחי ששיטת הניהול היא אחרת, ממוצע משוקלל, ואז מה עלות מלאי הסגירה? טוב. אז אמרת לי הנחה אחרת, אני אלך על הנחה אחרת. איפה עלות מלאי הסגירה? זו. אוקיי. עכשיו עדיין אני הניחי שאת בממוצע משוקלע למרות נתוני השאלה מה הערך החשבונאי של מלאי הסגירה? אוי, הלכתי או יותר מדי נכון או אחד. Put, נכון אבל זה תמיד ככה? לא, תמיד בודקים שווי מימוש לא, נטו לא. ומהי עלות המכר או עלות המכירות? לא אכפת לי איך זה כתוב same she different day uh, עלות המכר זה זה שוב, לא שאלתי על כל האפשרויות בחלק השני, גם המלכה לא תמיד תשאל על כל האפשרויות בכל השיטות, אתם צריכים לדעת את כל האפשרויות בכל השיטות. אולייט, אז ניסלי דן וניסלי דנית, המלאי מאחורינו, זו הרמה, זו התדמית. ואחרי שתפרנו משהו כמו חצי מבחן בשעתיים האלה, אנחנו רוצים עוד התרעננות, וכאשר נשוב עם עוד קצת מים, עם עוד קצת שטיפת פנים, הנושא האחרון להיום, רכוש קבוע. אני חייב קוקו עם כפית. אתה צודק, אני בלחץ מדי, אני לא יכול לחשוב על קוקו בים עם כפית. אבל ביום שני, כולנו אחרי המבחן הולכים לקחת קוקו. מה זה כולנו? אשכנזי, קובי, אני, כאלה, לא כולם. נראה לי אני בוחר, אני אעשה להם מחירה מחוץ המכללה. Yeah. גם ככה בקרנף לא זול. יאללה, שמונה ועשרים רבותיי, נעצור את ההקלטה, נמשיך קשקש, אין בעיה, אבל לא, לא נזבל את ההקלטה. pause ריקורד. טוב, אז אנחנו uh, סוגרים פה את הסיפור שלנו עם שאלה אחרונה, מסיבית, בנושא רכוש קבוע, בואו אליי. חברת יהלי וקורנית, אפשר לקרוא להם חברת ברז ומבריזנית, עוסקות בשיווק מכונות נקניק. להלן נתונים מתוך ביאור הרכוש הקבוע של החברה לסוף 2024. יש כאן פריט שנקרא מכונה לחימום נקניק לעובדי המשרד. יכול להזיף. מכונה לחימום נקניק לעובדי המשרד. יש כאן מבנה לחימום נקניק. יש כאן מחשבים בצורת נקניקה, הנתונים לגבי העלויות, פחת מצבר וכולי, הם בחלק מהמקרים בגדר נעלמים, וזה מאוד נפוץ, בסדר? בהרבה מקרים ישמעו לכם כל מיני, בערכים השונים. ואז יש נתונים נוספים, <ע> <ע> והפעם בשאלה הזו, אגב בשוני מסוים משאלות אחרות, אני מאוד ממליץ לא לנסות uh, לעבוד. על כל סוגי השאלות האפשריות, אלא כן להיצמד לנדרש. כי אין כאן באמת flow אחיד לגמרי, ולפעמים אם אני אנסה לעשות את כל הפלואו האחיד לגמרי, זה פשוט ייקח לי יותר מדי זמן. טוב, אז יש לי כאן נתונים נוספים, ואני אלך שאלה-שאלה, ואנסה לעבוד עליה. שאלה מספר אחת. שאלה מספר אחת שואלת, מהי העלות המופחתת של המכונה או המכונות לחימום נקניק? לעובדי המשרד לסוף 2024. אז אני אקרא לזה כך מכונה או מכונות, שזה יהיה ברור, וחשוב לי לדבר דווקא בלשון רבים, רגע, אוקיי, היא אם אני קורא לאט את הנתונים הנוספים אני מגלה שהייתה כאן מכונה אבל המכונה הזו נמכרה ואז קנו מכונה אחרת אז אני צריך להתייחס למכונות all in all, total, מה שקיים וכולי ואז אני אומר לעצמי את הדבר הנחמד הבא. קבלו, הופ, הופ, אני אומר כך. העלות המופחתת של פריט רכוש קבוע היא עלותו בניכוי הפחת הנצבר בגינו. נקודה. אני טוען שאם שואלים אותי על העלות המופחתת של מכונות, אני צריך לדעת רק את העלות של המכונות שקיימות, שלא נמכרו, ולנקות מהן את הפחת הנצבר רק של המכונות שקיימות, התאריך הרלוונטי, שלא נמכרו עד לאותו מועד. בסדר? ואז אני מציין את זה כאן, ואני כותב, פתרון שאלה אחת. ספציפית פה שאלו על העלות המופחתת, דווקא לסוף 24, לא לשנה העוקבת. כאן שאלו על העלות המופחתת. של המכונות ל-31 בדצמבר 2024, אז קבלו. ‫לאט ובעדינות, אני אצטרך להקטין את זה קצת, ואני רושם. עלות, שקלים ליום 31 בדצמבר 2024, ‫בניקוי חד נצבר למועד הזה, שווה עלות מופחתת, או בעצם הנדרש שהולך להיות צהוב. טוב. מה יהיה עלות? לאט לאט. שואלים אותי מה היתרה לסוף 24? זה נכון שהמכונות נמכרו, אבל זה קרה ב-2025. כלומר, ב-2024, מה שיש זה מה שכתוב פה. בסדר? ועוד לא הייתה מכירה ולא שום דבר. העלות של המכונות הקיימות למועד הזה היא מיליון חמש מאות, עוד לא נמכר שום דבר למועד הזה. אוקיי? Okay? אז מיליון חמש מאות, הופ. נתון בשאלה, אמנם היו מכירות, אך כולן רק ב-2025, לכן כששואלים על 24 אני אלך על הנתון. לגבי הפחת הנצבר, אני צריך להיזכר איך מחשבים פחת נצבר, וזה אומר, אם העלות היא מיליון חמש מאות, איך אני מחשב את הפחת הנצבר והעלות המופחתת, אז אני אומר, על פי הנתונים, יש לנו כאן פריט שאורך חייו בשנים עשרים שנה. אם לא אמרו לי אחרת, לפריט הזה אין ערך שיער אוגרת, לאט. ‫מה זה אומר שאין ערך שיער אוגרת? זה אומר שבהגדרה, כל העלות, מחשבים עליה פחת. ‫זה אומר שניקח את כל המיליון חמש מאות, אחלק אותם ב-20, ‫והתוצאה שתתקבל מבחינתי זה פחת לשנה. אני אבדוק כמה שנים של פחת איום. ואז יהיה לי את הפחת הנצבר ובעצם את העלות המוספתת. אני כותב פה, פחת נצבר לפי מיליון חמש מאות. למה שי? כי זו העלות. אם היה שייר רוגרת, הייתי מוריד מזה שייר רוגרת ואז עושה הפחתה. אין שייר רוגרת, אני פשוט מחלק באורך החיים. עשרים שנה זה היה? כן. ועכשיו, בגלל שרוצים פחת נצבר ולא פחת לשנה מסוימת, אני רוצה לכפול את הדבר הזה בפרק הזמן שחלף ממועד הזמינות לחישוב, סליחה, לשימוש עד מועד החישוב. זאת אומרת שכאן נתון לי שהמכונה לחימום נקניק שקיימת ב-24 שעליה שואלים, היא זמינה מ-1 באוגוסט 2020. זה אומר שעד לאוגוסט 21 חלפה שנה. אוגוסט 22, אוגוסט 23, אוגוסט 24, בסך הכל ארבע שנים עד אחד באוגוסט 24. לזה אני רוצה להוסיף את פרק הזמן ביחידות מידה של שנים מאחד באוגוסט עד לסוף 24, שכאן צריך מאוד להיזהר כי זה נשמע כמו ארבעה חודשים נכון אבל זה לא זה חמישה כי זה תחילת אוגוסט תחילת חודש או סוף חודש מאוד חשובה כי אם הנתונים היו בסוף אוגוסט 30 או וואטאבר 31, אז הייתי סופר רק את ספטמבר צפונה אבל בגלל שכאן מדובר על אחד באוגוסט, אז אני סופר את אוגוסט, ספטמבר, אוקטובר, טובמבר, דצמבר, חמישה חודשים. כאן צריך מאוד להיזהר כי לפעמים סתם לספור חודשים דפוק, הורס לי תרגיל שלם, מאוד כואב, אני יודע. אז הפחת הנצבר פה הוא מיליון חמש מאות, אין גרת, אם היה גרת, קודם מורידים גרת ואז, חלקי תקופת הפחתה, כפול שנים מלאות, ועוד חלק יחסי. העלות המופחתת היא העלות בניקוי הפחת הנצבר או שתסמנו את הפחת הנצבר במינוס אם אתם אוהבים ואם אתם לא אוהבים אז פשוט אפשר לרשום בערך מוחלט ולעשות זה פחות זה מה שאתם רוצים לי זה לא אכפת אפשר רגע בבקשה לחזור עוד פעם על החישוב כי כשעדי עשתה את זה היו שתי דרכי חישוב אחד עם הבאמת לחלק ואחת בלי מה אתה רוצה אחי? בגדול מה שאני מנסה להבין זה מאיפה הגיע החלקי עשרים. אה אוקיי. על פי נתוני השאלה, הפריט הזה מופחת על פני עשרים שנה. אם הוא מופחת על פני עשרים שנה, אז הוא פחת לשנה על ידי חלוקה בעשרים. אצלנו בכיתה עבדתי רק עם החלוקה, וגם כשהיה נתון של פחת באחוזים, שאז לכאורה אתה יכול לכפול באחוז, הימרתי את האחוזים לשנים. על ידי אחת חלקי, אבל כאן נתון שונה. בגדול זה כמה עלה לי, חלקי כמות השנים שאני משלם על זה פחת, לאורך כמה התקופה. עלה ש... כמה <ש> עלה לי, פחות גרת אם יש, חלקי שנים, כן. פיקס, רחב, תודה. באופן יחסי, באופן יחסי. נכון, הסבר נוסף לגבי הפחת המצבר, התבססנו על העלות, מיליון חמש מאות, בניקוי השיער, אין נתונים לגביו, מניחים אפס. לכן נשארתי מיליון חמש מאות. בסדר? אז עלות בניקוי שיער, שכאן אין שיער, מחולקת בתקופת ההפחתה בשנים. כאן מדובר ב-20 שנה נתון. זה מוביל אותי לפחת לשנה אחת. כדי לבטא את הפחת הנצבר, אני כופל את השבר הזה במספר השנים שחלפו ממועד הזמינות לשימוש עד למועד הנתון. שמועד הזמינות לשימוש, המכונה יכולה לשבת לי 30 שנה במחסן, כל עוד היא לא נכנסה לשימוש זה לא נספרות. ה-30 שנה. כל עוד היא לא זמינה לשימוש. פיקס. זה היה 1 באוגוסט 2020 נדמה לי. נכון? 2020? כן. יופי. Um, זהו. אז זו העלות המופחתת וסגרתי את הסיפור. עכשיו שאלה שתיים. שאלה שתיים היא קצת אחרת. היא שואלת אותי מהי עלות המבנה לחימום נקניק שקיים במאזן החברה. נראה. אז המבנה זה משהו קצת אחר. בואו נראה מה אני יכול לדעת עליו. המבנה לחימום נקניק נרכש ב-1 בפברואר והפך לזמין לשימוש ב-1 במאי. אגב, אם לא אמרו מתי הוא זמין לשימוש, אז הוא זמין לשימוש מיד. מחצית מעלות המבנה מיוחסת לקרקע. למה זה חשוב? כי קרקע זה כמו גרת. אני צריך לקחת את עלות המבנה, לא יודע כמה, להוריד את הגרת ורק את זה לחלק בשנים כדי להגיע לפחת וכולי. חוץ מזה, המבנה נמכר ב-2025, אבל... תכף נראה. אותי שאלו על המבנה שקיים לפני 2025 ולכן הנתונים של 25 לא מעניינים מה שמעניין אותי זה פה, חלק הראשון של סעיף ד' ואני אומר איך אני מגיע בכלל לעלות, זה, אני מרגיש שחסרים לי פה נתונים אז אני אלך על מה שעשינו קודם אבל מה לעשות ברוורס. אני אומר לעצמי את הדבר הבא בנתוני השאלה ידועה העלות המופחתת של המבנה לחימום נקניק ב-31 בדצמבר 24, it goes like that. אופ, אופ, אופ. עלות אין לי מושג, פחת נצבר אין לי מושג, אין לי מושג באמת? כן. עלות מופחתת 2,750. טוב. ואז אני אומר העלות, שאיננה ידועה, הווה נקרא לה x. את הפחת הנצבר אני לא יודע לחשב, אבל אולי אני יכול לבטא אותו באמצעות x. איך אני אעשה את זה? הפחת הנצבר איך הוא בנוי, לוקחים את העלות, שהיא x, ומורידים את השיער או את הגרת. במקרה שלנו, ‫השיער או הגרת זה הרכיב של הקרקע. הקרקע פה, שהיא גרת, היא חצי מהעלות. מינוס 0.5x. ‫אפשר לקחת חצי x, אבל לא משנה. את הערך הזה, עלות לא ידועה, פחות גרת או קרקע, שכנתון, זה חצי מהעלות. את זה אני מחלק על פני תקופת ההפחתה בשנים שנתונה בשאלה 40 שנה, ואת זה אני כופל כדי להגיע לפחת הנצבר בפרק הזמן שחלף, ממועד הזמינות לשימוש עד לתום 2014. שזה אומר, בואו נראה נתון ד' מ-1 במאי 18, אז זה אומר, 2019, 20, 21, 22, 23, 24, 2020, שנים, פלוס 2020, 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 עכשיו, <שאף> הדבר הזה יהיה מאוד מכוער, לא אכפת לי, תכף נראה, אז אני תכף גם ארשום את ההסבר המילולי. 0.5 eh, חלקי 40 כפול 6 פלוס 8 חלקי 12, זה מספר מאוד מגעיל, כן? רגע, למה 8 חודשים? נקודה, מתחילת מאי עד סוף השנה. זה 8, 0.8, 3, <שאף> 3, 3, 3, 3, 3, X, ככה. ואז בואו נרשום כאן כמובן את הביאור לפני החישוב הטכני, איך הגענו לביטוי המייצג את הפחת הנצבר, על ידי כך שלקחנו את העלות שאיננה ידועה, X, הפחתנו ממנה גרת, במקרה של מבנים, הקרקע שהיא חצי מהעלות, ולכן 0.5X היא הגרת, חילקנו בתקופת ההפחתה, 40 שנה נתון וכפלנו בפרק הזמן בשנים ממועד הזמינות לשימוש 1 באוגוסט 2018 לא, זה היה אחד במאי עד למועד הדיווח 31 בדצמבר 2024 מדובר בשש שנים ושמונה חודשים ואיך אני פותר את זה עכשיו? באמצעות משוואה. נתקבלת המשוואה הבאה. x מינוס 0.08, דו x שווה 2,750. x שווה, מה שיוצא אני מרוצה, מקווה שזה יצא לי טוב, גם במבחן. זה 2,750, 2,750, חלקי. לא יודע כמה זה אחת פחות ה-0.8 המגעיל הזה ו... ניתר, עשינו את הנוסחה בדרך אחרת. אתה יכול ליישם בדרך אחרת, אין בעיה. לא, אני אומר, זה היה נוסחה על דרך אחרת, מה שעשינו שישים השאלה שתיים. כן, נכון. פה הנעלם פה, פה הנעלם שם. ולכן התשובה הסופית, זה אולי לא טוב לשים בצהוב, כי זה נראה כמו תשובה סופית, נשים אותו בעפרפר. רשום שזה נתון, ואז אני אומר, העלות מחולצת של המבנה, תום 24, שלושה מיליון, זה הסיפור. שאלה מספר שלוש שואלת אותי, ‫מהן מה הוצאות הפחת בגין מכונות חימום נקניק בחברה לשנת 2025? מכונות חימום נקניק, דיברנו עליהן קצת קודם, אבל כדי לדון בהוצאות של ההפחתה שלהן, אני צריך רק את הפחת לשנה הספציפית ולהתחשב בכל האירועים הנוספים ב-2025. בואו נראה, פתרון שאלה שלוש. מה שאני הולך לעשות זה להעתיק את כל הנתונים. בואו נראה את זה פה, מכונה לחימום נקניק, הנה הנתונים האלה, שיהיה לי כיף לראות. אלה הנתונים, אני ארשום גם למעלה את הנתונים הבסיסיים מכונות הנקניק הישנות נקרא לזה ליום 31 בדצמבר 2024 עלו לחברה, זה היה מיליון וחצי? כן, עלו מיליון חמש מאות ככה ואין לה אנגרת, סליחה, ‫אין לה אנגרת ותקופת הפחתתן עשרים שנה. זה נתון. עכשיו, בנוסף ידוע, על פי נתון ב', שהמכונות הללו נמכרו באחד ביולי. זאת אומרת, ‫שהואיל והן נמכרו ב-1 ביולי, ‫הוצאות הפחת עליהן בשנה החדשה, בשנת המכירה, הן רק עד מכירתן, רק לחצי שנה. מכונות אלו נמכרו ב-1 ביולי 2025, לכן הוצאות הפחת בגינן ב-2025 הן לחצי שנה בלבד. שימו לב, הוצאות פחת זה לא פחת נצבר. כששואלים על הוצאות פחת, שואלים רק על השנה. אז רק בשנה הזאת, רק ב-2025, הפריט הישן היה אצלי רק חצי שנה, ולכן הוצאות הפחת בגין מכונות ישנות, שוב, מ-1 בינואר 2025, כי הוצאות פחת זה רק לשנה ספציפית, זה לא נצבר. זה ילך לפי, אני לוקח את העלות מיליון וחצי, אין גרת, אם היה גרת הייתי מוריד אותו תחילה, מחלק בתקופת ההפחתה שהיא עשרים שנה, כן נתון, אבל כופל את זה בפרק הזמן, בשנים, שבמהלכו המכונה הייתה אצלי, ספציפית השנה, לא פחת נצבר, לא מההיסטוריה, ספציפית ב-25, האם הפחת הוא על שנה שלמה, אם כן זה ככה, אם הפריט עזב אותי קודם, אני גם כופל את זה בחלק היחסי של השנה שבה הוא היה אצלי. פול חץ. עכשיו, <שאר> <חוץ, חוץ מהמכונות הישנות, שהוצאות הפחת בגינן נפסקות, נעצרות, במועד מכירתן, יש לי גם מכונות נקניק חדשות. למה? נתון. וגם מכונות הנקניק החדשות מופחתות. בואו נרשום את זה במלל חופשי. בנוסף נתון שהחברה רכשה ב-1 בספטמבר 2025 מכונות נוספות, שעלותן 200,000, שהפחת בגינן הוא על פני עשר שנים בלבד ועבורן, בשונה מהמכונות האחרות, יש גרץ או שייר, זה אותו דבר בסדר, אז אם נופיע כך או כך לא משנה בסך או בשיעור עשרים אחוז מהעלות, כלומר ארבעים אלף שח עשרים אחוז מהמאתיים אלף אז הוצאות הפחת, מכונות, נקניק, חדשות, 2025, שזה אומר ממועד הזמינות שלהן לשימוש שהיא לא נתונה, אז מבחינתי, פריט זמין לשימוש כשהוא נרכש, אלא אם נאמר אחרת, אז יהיה מ-1 בספטמבר 2025, תראו את נתון ג' עד סוף 2025. ואני אקח את העלות, 200,000. ‫הוריד ממנה שיאר, או גרת, שזה 40 אלף, עמקנו, 20% אחוז מהעלות. ‫את זה אני מחלקת, את ‫מתקופת ההפחדה, שהיא עשר שנים, ואת זה אני כופלת, את זה פרק הזמן ‫מספטמבר וממועד הזמינות עד לתום השנה. שימו לב, ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, לא שלושה חודשים, ארבעה. ‫היו מאוד זהירים בקטע הזה, כי לפעמים משחקים עם החודשים. ‫אז 160, זה בעצמית 200 פחות 40, ‫חלקי עצר פול 4 חלקי 2. יופי. אוי, לא עשיתי זה עם פסיקים. קפדן יהיה קפדן. ‫ יוז. אוקיי. ואז כדי לפתור את השאלה באופן מלא, מה אני אומר? אני אומר, סך הוצאות הפחת בגין מכונות חימום נקניק זה חיבור של שני רכיבי הפחת, פחת ישנות ועוד פחת חדשות אני עושה קצת כפילות, אתם יכולים לפתור את זה כמובן יותר מהר, להגיע לזה ולזה ומהר עם המחשבון ולסמן, אבל זה התהליך. אוקיי? Okay. הבנתי שי, אז קודם כל אני צריכה לדעת פרפקט את ההגדרות של מה זה עלות מופחתת, מה זה פחת נצבר, מה זה הוצאות פחת. אני צריכה לדעת שאם שואלים על הוצאות פחת, לשים לב כמה זמן הפריט היה אצלי, מתי נרכש, מתי נמכר, חלק יחסי, קבץ. שאלה ארבע, מה הן הוצאות הפחת בגין המבנה לחימום נקניק משנת 2025? קצת מורף דה סיין, חייב להודות. פתרון של הארבע, בואו נראה מה אומרים על המבנה. המבנה, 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 אוקיי. זה המבנה, נעתיק את הנתון עליו, וגם נעתיק את נתוני הבסיס שלו, בסדר? אה, לא רכשו מבנה חדש? איזה כיף, שנייה. יש, לא רכשו מבנה חדש. אין לי כוח לזה, אז לא רכשו. לכם יכולים לרכוש, כן? זה לא משנה, זה כמו באלף בית גימל, אבל ברעיון. טוב, מה אני יודע על המבנה המתוק הזה? קודם כל, אני כבר חילצתי קודם את עלותו, אולי זה היה שלושה מיליון, נכון? איפה המבנה? עשיתי עליו קודם משהו. טעות נגררת, אם נדפקת... כמה זה היה פה? שלושה מיליון? שלושה מיליון, נכון? אז בואו נלך לפה ונאמר... פה, אמר כך, זו שאלה קלה, הלוואי שיש לכם כזאת. אני בא ואני עושה את הדבר הנחמד הבא, יש לחשב הוצאות פחת בגין המבנה רק עד מכירתו, בסדר? המבנה עלה, אני רושם את זה במלל חופשי יותר, שלושה מיליון שקלים, הוא שב לדעתי בשאלה אחת, הפחת בגינו על פני ארבעים שנה, והגרת שלו, שזה בעצם רכיב הקרקע, הוא מחצית מעלותו. עד כה נתונים כלליים. יש לחשב פחד בגין המבנה רק עד מכירתו, זה אומר שלושה מיליון, פחות רכיב הקרקע, שזה חצי מהעלות. אפשר פשוט לקחת מיליון וחצי, אין שום בעיה אם זה באמת עובד בצורה הזו. את הדבר הזה אני רוצה לחלק בהגדרה בתקופת ההפחתה שהיא 40 שנה נתון, אבל את זה אני כופל, בגלל ששואלו על הוצאות פחת זה רק על השנה, בעבור פרק הזמן היחסי מתחילת השנה עד המכירה, שימו לב שמתחילת השנה עד המכירה זה לא תשעה חודשים, אלו שמונה. תסביר רגע שי? אני אסביר לכם. קודם כל זה מיליון חמש מאות, חלקי ארבעים כפול שמונה חלקי שתיים עשרה. <תשובה> זו התשובה הסופית, ואני מוסיף למטה הסבר מה בדיוק עשית שייקה. ההסבר אומר, הוצאות הפחת חושבו לפי העלות בניקוי רכיב הקרקע שהיא 50% מהעלות, כל זה חולק ב-40 שנה, תקופת הפחתת המבנה, וכך הגענו להוצאות פחת מבנה לשנה אחת. את זה כפלנו בשמונה חלקי 12, כדי לייצג את שמונת חודשי ההפחתה בשנת 2025 עד המכירה משום שמ-1 בינואר 2025 עד 1 בספטמבר 2025, מדובר בשמונה חודשים בסדר? אז זה התהליך כאילו פה התחלת ב-2025? הוצאות פחת זה תמיד לשנה ספציפית לכן לעולם אתה לא תחשב פחת מצטבר, כולל שנים קודמות, כששואלים על הוצאות פחת. אה, לא... הוצאות פחת, אוקיי, מתי. לא כאילו נצבר. זה לא הנצבר, זה לא הנצבר, נכון. נכון. עוד שאלה נחמדה, היא הוצאות פחת על מחשבים לחימום נקניק. שזה משהו אחר, זה נשמע לך הכל אותו דבר, נכון? <laughs> נכון. פתרון, שאלה חמש. מחשבים לחימום נקניק זה היה הפריט השלישי. וקבל. Uh, המחשבים בצורת נקניק, איך כתבתי את זה? מחשבים בצורת נקניק. יאללה. הוצאות הפחת בגין מחשבים בצורת נקניק, אני צריך uh, לקחת את הנתון הזה. אין עליהם כלום, תראו כמה או, אבל יש לי כאן נתונים פה. לפעמים הנתונים יהיו למעלה, לפעמים למטה, אבל מתישהו הם יהיו. הנה. בבקשה. ועל פי נתוני השאלה, בדומה לשאלה הקודמת, יש לי גם משחק פה עם מחשבים שנמכרו בשלב מסוים, ולכן הוצאות הפחת בגינם הן רק, הן רק עד מכירתם, וחוץ מזה, יש לי מחשבים חדשים שממועד רכישתם עד לתום 2025, אחשב על הוצאות פחת בגינם גם כן. אז נרשום, גם הוצאות הפחת בגין המחשבים בדומה למכונות ובשונה מהמבנים, כוללות שני חלקים. חלק ראשון, הוצאות פחת, מחשבים ישנים, ‫מ-1 בינואר 2025 עד המכירה, שהיא, 1 בינואר 2025. ‫-1 בנובמבר, סליחה. שימו לב שמדובר רק ב-75% מהמחשבים, זה מייצר לי מורכבות מסוימת בחישוב. תכף תראו. החלק השני זה הוצאות פחת מחשבים ישנים שלא נמכרו שנה שלמה. זה 25% מהמחשבים הישנים, תכף נראה. כתבתי שני חלקים, זה בעצם שלושה. הצורך בשלושה חלקים נובע מזה שבשונה מהמקרה הקודם הפעם מכרנו רק חלק, אז זה טיפה יותר מסובך גם את החלק שנמכר צריך לפצל. והחלק השלישי, הוצאות פחת, מחשבים חדשים, ממועד רכישתם או זמינותם לשימוש, עד לתום השנה. אוקיי. נתחיל ממה שיותר קל, לדעתי, אפשר לעבוד אחרת. מבחינתי הכי קל להתחיל עם המחשב החדש. לא נמכר, לא התפצל, לא כלום. המחשבים החדשים נרכשו בחלוף חודש ממועד המכירה. כלומר ב-1 בדצמבר. נרשום. הסברים. המחשבים החדשים נרכשו חודש אחרי מכירת המחשבים הקודמים, כלומר, אם המכירה ב-1 בנובמבר, רכישת החדשים ב-1 בדצמבר. זה אומר שהפחתתם ב 2025 היא על חודש בלבד. ואז מה אני עושה? המחשבים האלו החדשים עלו כנתון נתון A 40 אלף, אין להם שיער אם היה הייתי מוריד מחלק בתקופת ההפחתה שמונה שנים וכופל בפרק הזמן היחסי חודש אחד בלבד. זה אחד. איך? אבל בסדר. עוד דבר שהוא לא מאוד מורכב לדעתי זה הוצאות הפחת בגין המחשבים הישנים שלא נמכרו כי אז אין שום חישוב יחסי בגינם המחשבים בצורת הנקניק שלא נמכרו, שימו לב לאט, כל המחשבים הישנים עלו 50 אלף. החלק שלא נמכר הוא 25 וחמישה אחוזים מהחמישים אלף הללו. המחשבים הללו הישנים יש נתון על תקופת הפחתתם שהיא עשר שנים בשאלה, בשונה מהחדשים שמופחתים כנתון על פני שמונה, הישנים מופחתים על פני עשר שנים. ואין להם שיער אוגרת. במקרה הזה, אם היה, הייתי מפחית אותו. ואת הדבר הזה אני לא צריך לכפול באמת בשום דבר כי המחשבים הישנים האלה היו אצלי כל השנה. אוקיי, mm, okay. אז תרשום גם את זה שייקון, תרשום. המחשבים הישנים שלא נמכרו הם 25% מכלל המחשבים הישנים שעלותם הכוללת 50 אלף ש"ח ‫הואיל ולא נמכרו, ‫הפחת בגינם הוא על שנה שלמה. הם לא נמכרו והם היו אצלי כל השנה. אז לא צריך כאן חלק יחסי. לגבי המחשבים שכן נמכרו, אז מדובר ב-75% מתוך ה-50,000, זה עדיין אותם 50,000 ‫שמופחתים על פני עשר שנים, אבל... בגלל שהם נמכרו בנובמבר, אני חייב לכפול את הפחת השנתי בפרק הזמן היחסי מ-1 בינואר עד 1 בנובמבר, ואל תתבלבלו, זה לא 11 חודשים, אלא 10. נגיד את זה גם פה. המחשבים הישנים שנמכרו הם 75% מכלל המחשבים הישנים, שעלותם כוללת חמישים אלף, הואיל ולא נמכרו, סליחה, <laughs> הואיל ונמכרו, הפחד בגינם הוא מאחד בינואר עד מכירתם, שזה אחד בנובמבר, כלומר עשרה חודשים. זאת אומרת שלא מעניין אותי כמה מחשבים נמכרו, איך הם נמכרו וזה, מעניין אותי רק הסכום שנמכר. כן. מספר המחשבים זה כלי לדעת את הסכום אם הוא לא נתון כי אם למשל היה מדובר פה בארבעה מחשבים וידוע שמכרת שלושה אז זה עוזר לך לדעת מה הסכום טוב. נלך לפה, נלך לכאן, יופי וברוך השם סיימתי את החלק המורכב הזה כי סיכום הוצאות הפחת על מחשבים כולם זה סך הוצאות הפחת בגין המחשבים הללו, זה הנדרש בום שקר. שמרתי. שאלה שש מהי העלות המופחתת של מחשבים לחימום נקניק? יותר נכון מחשבים בצורת נקניק, נכון? לסוף 2025 הפעם, צריך לשים לב לשנה. ואז אני אומר, לאט ובעדינות העלות של המחשבים, זה קודם, פתרון שאלה 6, בוף, עלות המחשבים הקיימים בחברה ל-31 בדצמבר 2025, אני טוען שיש בה שני חלקים. יש את המחשבים החדשים שנמצאים בחברה במלואם, 40 אלף שקלים הם עלו ושום דבר מהם לא נמכר והם קיימים, פלוס העלות של המחשבים שלא נמכרו שהיא 25% מעלות המחשבים הישנים. זה העלות, זה לא עלות מופחתת, אבל זו העלות. מה לגבי המחשבים שנמכרו? הם לא אצלי, אני לא מתייחס אליהם. לכן 40 פלוס 25% כפול 50 ולמטה אני כותב כמובן הסבר. הופ, הופ, הופ. הסברים נוספים ככה עלות המחשבים הקיימים ב-31 בדצמבר 2025 מורכבת מעלות המחשבים החדשים שעדיין אצלי ועלותם 40 אלף, וכן מהעלות של 25% מהמחשבים הישנים שלא נמכרו שעלותם 25% מסך עלות הישנים שהיא 50 אלף. תמיד כשרוצים עלות מופחתת למועד מסוים, יש להתייחס רק לעלות ורק לפחת הנצבר של הפריטים הקיימים שלא נמכרו. אז עכשיו אני רוצה גם פחת נצבר רק של המחשבים הקיימים בחברה. אני אומר כך החלק של המחשבים החדשים הוא יחסית פשוט. למה? כי המחשבים החדשים כל הפחת שנוצר מהם אי פעם הוא רק פחת של השנה ואותו כבר חישבתי פה. תמידי, פחת נצבר זה פחת על כל השנים אחורה אבל אם מחשב נרקש השנה הפחת הנצבר בגינו זה רק על השנה. בואו נרשום את זה לגבי הפחת הנצבר בגין המחשבים החדשים שנרכשו השנה, כל הפחת שהצטבר הוא רק בגין הוצאות הפחת השנה שכבר חושבו בשאלה קודמת בסך 417 שקלים. לעומת זאת, בגין המחשבים הישנים חייבים לקחת את כל הפחת שהצטבר בכל השנים הקודמות ממועד הזמינות לשימוש שלהם ועד ‫בשלושים 31 בדצמבר 2025. איך אני עושה את זה? לאט. 25 אחוז, זו העלות של המחשבים הקיימים הישנים. מתוך ה-50 אלף כמובן. את זה אני מחלק בתקופת ההפחתה של המחשבים הישנים, שלמיטב זיכרוני הייתה עשר שנים, לא זוכר כמה. בוא נראה, הופה. כן עשר, עשר. עשר שנים בלי גרת, בלי שיער. אבל את הדבר הזה, כל המגעיל הזה, זה בעצם פחת לשנה אחת על הישנים שלא נמכרו. אני רוצה לכפול בפרק הזמן הכולל שחלף ממועד הזמינות עד לתום 25. עכשיו אני לא זוכר בעל פה מה מועד הזמינות, אני אצטרך להסתכל על זה עוד פעם. מועד הזמינות... בואו נראה... אה, נרכשו ב-1 בינואר 24. אוקיי. זאת אומרת שהם חוו שנתיים שלמות לטובת הפחת הנצבר. נרשום את זה גם. גם. כפול שתיים. תראה פה רגע שייקה, תסביר את זה, לא איבדתי אותך. ברור לי, אתם גמורים ובצדק. אבל אני אנסה לפרט שזה יהיה קריא גם אחר כך. מחשבים ישנים אלו, חלקם שטרם נמכר, 25 אחוז כפול 50, זה מאוד חשוב כרגיל. מופחתים כנתון על פני עשר שנים בלי שיער, גרת, ובסך הכל, במצטבר, חד נצבר, הופחתו ממועד זמינותם, ‫1 בינואר 2024 כנתון, עד מועד הדיווח, כלומר שנתיים. ‫לכן קפלתי בשתיים. זהו, אז 417 בגין החדשים, יש... פלוס 25 אחוז, כפול 50, חלקי 10 כפול 2, נכסה. זה ועוד זה, או סליחה, זה פחות זה כמובן, עלות בניקוי פחת מצבר, עלות מופחתת מחשבים, וזה הנדרש. הבנתי שי, שנייה אחת, אז אתה אומר שהעלות זה רק העלות בלי מה שנמכר, הפחת הנצבר זה רק הפחת שנוצר בלי מה שנמכר, אוקיי, ואז אתה... בסדר, בסדר. שאלה שבע. רגע, רק שנייה. בעיה, אני איתך. בטח, בטח, אין בעיה. זה יכול. סע. אה, יש סך הכל שמונה שאלות? יש עשרים לא וחצי. לא, לא, עכשיו נשאר עוד שבע ושמונה כן, וזהו. זה... כן, שבע ושמונה ומספיק. סבבה. שאלה שבע. מהו רווח ההון ממכירת המחשבים בצורת נקניק? טוב. ואז אנחנו אומרים. כדי לחשב רווח או הפסד הון ‫ממכירת פריט רכוש קבוע, עלינו לחשב ספציפית את העלות המופחתת של הפריט הנמכר רגע לפני המכירה, אני אוהב לקרוא לזה ערב המכירה. ההפרש בין תמורת המכירה לבין עלות מופחתת זו יהיה רווח הון, אם ההפרש חיובי, או הפסד הון, אם ההפרש שלילי. טוב. אז אני צריך קודם כל לדעת מה נמכר ומתי וקצת דיברנו על זה קודם אבל בואו נראה מה שנמכר נמכר לדעתי ב-1 בנובמבר טוב אז אני יכול לעשות את זה בואו נראה את זה אני אקח את עלות המחשבים שנמכרו זה היה 75% כפול 50,000 שימו לב, בניקוי, אל תתבלבלו, פחת נצבר. מחשבים שנמכרו, שהפחת הנצבר בגינם הוא ממועד זמינותם לשימוש, לדעתי זה היה תחילת 2014, עד מועד החישוב, עד מועד המכירה, עד 1 בנובמבר 2025. רושם את זה? פחת נצבר. פחת נסבר, אין לי הומור בשעות האלה, אבל זה לגמרי נסבר. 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 נסבר, אין נסבר. נושא את זה פה, נושא את זה פה, פורמט סלזי. נאמבר חצי שנייה. נצבר זיתי. מכיר נצבע? אז יאללה, בוא תעזור לי בזה. קבבו. אז אני אומר, פחת נסבר, 75% מהחמישים קודם כל, אם היה גרת הייתי מוריד, אין גרת. חלקי עשר שנים. עכשיו, בגלל שזה מ-1 בינואר עד 1 בנובמבר, מדובר בשנה שלמה פלוס עשרה חודשים. רומנטי, זה אומר שרגע לפני המכירה, הפריט הזה היה אמור להיות שווה 37500 מינוס ששמונה שבע חמש אלא שזה לא, התשוב, זה לא התשובה חס וחלילה עכשיו אחרי שיש לי את העלות המופחתת אני רוצה לקחת את התמורה ולנקות ממנה את העלות המופחתת הזו בואו נראה זה חישוב ביניים תמורת המכירה, ולדעתי זה היה גודל נתון, בואו נראה, תמורת כן, 39 אלף שקלים נתון, זה נתון, בניקוי עלות מופחתת ערב המכירה, זה זה, אפשר לעשות פה flow למרות שזה קצת יותר מורכב בהינתן שההפרש בין התמורה לבין העלות המופחתת הוא חיובי, מדובר ברווח הון בהגדרה בסכום ההפרש. אם ההפרש היה שלילי, היה מדובר בהפסד או בסכום הערך המוחלט של ההפרש. מאוד, ועכשיו קבלו בונוס ממני שאלה שמונה, כנראה אני כתבתי אותה כשהייתי עייף היא שוב שואלת על רבע אחרון מהמחשבים, זה לא רלוונטי עניתי על זה כבר אלה השאלות עכשיו עשינו יותר שאלות ממה שצריך כי לכן יוזר ארבע חמש אבל who cares? היה לנו כאן מלא דברים היה לי כאן לשחזר ערכים לפי ההגדרה של עלות מופחתת היה לי לחשב הוצאות פחת, כשפריט נמכר, כשפריט לא נמכר, היה לי כן רווחון, אין רווחון, כשמכרתי הכל, כשמכרתי חלק, שאלה פצצה. אז שכן, עשיתי אותה כשאתם גמורים, ואם מישהו לא הבין כלום ממה שאמרתי בחלק האחרון של המפגש, אני מסתכל על זה כאילו במבט שלי, של סטודנט, ברור שזה ככה. בסדר? תרגישו טוב עם עצמכם. תשתדלו לקחת את הזמן איך שהוא למצוא אותו ולעבור ולטחון את הדברים האלה פרפקט ולכן גם השתדלתי מאוד לחפור פה במלל בשונה מהמקרים הקודמים ששם היינו קצת יותר רעננים אולי וגם כי זה היה יותר פשוט זהו! וואו! וואו! אז שי, במבחן אין לנו מסה כזאת של שאלות על כל נושא, נכון? איזה קובץ! לא, במבחן כתבתי לך פחות או יותר את המבנה פה כן, יכולה להיות קלה, תזרים מזומנים זה עשר פקט, השאר יכול טיפה לזוז, אבל זה הסדר גודל. השאלה שלי היא כזאת, כי בגדול פתרנו פה המון המון שאלות, ועשינו את הכל מא' עד ת', בשביל לחלוב כל פעם את הנתון בהתאם לשאלה. עכשיו גם במבחן אני אצטרך לבזבז במירכאות, כן? כל כך הרבה זמן בשביל ליצור את התמונה הכוללת, ולשלוף את התשובה. אני לא חושב שבהון עצמי ובמלאי אתה מבזבז זמן. לא חושב. הון עצמי ובמלאי זה היה חובה, נכון. טוב, מעולה לנו חוש קבוע, אם תשים לב, דווקא כן הלכתי שאלה-שאלה, אתה מבין? כי... Yeah. כן, יכול להיות שפתאום אתה תראה ואתה תגיד, וואלה, שייקה, אני לא צריך לעשות את הממוצע, כי בכלל לא שאלו אותי על ממוצע. זה כאילו ה... זה. אבל אם כבר עשו, כן, אגיד לך מה הקטע, אחי? נניח ששאלו אותך, וזה יכול לקרות, נניח ששואלים אותך רק על שיעור הרווח הגולמי, אבל איך תגיע לשם? כפרה עליך. בסדר <שאל> <שאל> עוד שאלה קטנה, סליחה שאני חופר. מה? כל העניין של דוח רווח והפסד ומאזן, ואנחנו לא נצטרך לצייר כמו שהיינו מציירים בתרגולים? לא. No. אגב. אין בנייה של דוחות מלאים. רק יש קשר עקיף לשחזורים לפעמים, בדוח תזרים וזה, אבל לא, לא בניית דוחות משל עצמה. אז זה פגע. כזה good to know, בשביל להבין את התמונה הכוללת. כן, okay, כן, okay, okay. יאללה, אליפות. יופי. זהו, רבותיי, כל הכבוד לשבעה עשר השורדים. המלך. תן לנו בג'י תן לי ג'י דיל. עם מגדיל. אחי, תראה איך אני נראה, אחי, אני נראה כמוך, זה יום רע. איינשטיין, איינשטיין. כן, אני נהיה הפרופסור המפוזר אחי, משהו מדהים. צוען, אני לא מאמין שאמרת לנו זה נגמר, אחי, כל היום הייתי בלחץ אוקיי, תודה, תודה. חייב, אין. ביי חגים, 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 ביי דינר טוב, ביי דינר, ביי דינר, ביי דינר. די, לילה טוב דין. מי זה דינר? דין, דין. לא אומר משהו. שם שם להדין, אתה יודע, נו. אה, דינר זה היה לדעתי שם מאוד לקראת הסוף. עם הפפסי, עם הפפסי, הוא הביא לך פעם את הפפסי, נו. כן, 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 דינר או דינר חדש ללכת לישון. עכשיו, מי שרוצה את הקובץ עכשיו, ככה, מבצע חם מהתנור, אני אשלח אותו גם בצ'אט של הזום, אבל עוד כמה דקות אני אעלה אותו גם ב... מה שכן, לגבי ההקלטה, לאור אורכה, היא צריכה לעבור עיבוד, אני לא יודע אם אני אספיק היום, אולי מחר בבוקר, אבל אני אשתדל שיהיה היום, כדי שמי שקם מחר ב-4 בבוקר, יש כאלה משוגעים אצלכם שם. אז שי, בגלל שאתה תמיד... אני עובדת הנה, תראה מי דיברה, רק אמרת... הפכתי את זה, אני לא מנוסה. באוזניות. אבל שי, בגלל שאתה נוהג ש... כאילו לא שי, ישר, סבבה. וואי, מכיינים שלי ישנים, סליחה. וואי, איך שורים אותה כמו אילנה דהייה, דה דה. נזיעות. Uh, בגלל שאני נוהג לעלות ישר אחרי השיעורים. בכללי, אני לא חושבת זה בעיה, אבל יש מצב שאתה כן לעלות לקראת מחר. כי כשאני מספיקה לראות זה בבוקר יחסית, אתה חושב שזה מספיק? ש... למה, מה את עושה בבוקר? ספרי לי קצת. <laughs> אני פשוט לא חדה עכשיו, אני מתה. נשבורה. בטח, לא זה אי אפשר. ונראה לי אם מחר נהיה יותר חדים, ואם זה כן אפשרי שזה יהיה כאילו, אתה יודע, במהלך היום מחר זה יעזור. אוקיי, בוא נעשה תשע, אנחנו בתשע אפשר שמונה עכשיו? כן, בוא נשלח את הנכון. כאילו בלי לחץ, כן, אני סתם אומרת שזה יעזור. כן, גם אני חייב להעלות את זה בבוקר, אני אגיד לך למה. כי אם אני לא יודעת את זה בבוקר, יש לי מתשע עד אחת עשרה שיעור, ואז יש לי שיעור למילואימניקים, מ-12 עד, לא יודע, עד שיצא לי עשן מהכוז. עדיף שאני... מה אתה עושה להם? אותו דבר? תזרים מזומנים, רק תזרים מזומנים. אה, אז אולי ניכנס גם. לא, אל תפריע למילואים, אני לא יכול שתיכף. טוב, חשבנו שהלכת כבר. אבל אני אראה לך את ההקלטה. בסדר, טוב, ואת הסיכום. טוב, זהו, שם אני... מה זה? המנדבות במבחנים, ממה מתחילים. כן, איזה טריקים, שי, אל תשכח אותנו במבחן. תקרוץ לנו, זה... את צריכה הכל, מה שאני העברתי היום, פרפקט. אין, לא מעניין אותי. עד שאת לא יודעת את זה. קומפיוטר, קומפיוטר. את לא עוברת למבחנים לדוגמה וזה, אין. טוב, אני זהה, ביי שי, תודה. ביי דין, ערב טוב. ביי לתומר. את חייבת לדעת את כל הדברים האלה פרפקט, באמת, כאילו, לשנן אותם, לחפור בהם, כאילו, תחשבי שזאת האהבה הכי גדולה שלך בחיים, תעמידי פנים, בסדר? בסדר. זה לגבי הדבר הזה. מאוד, מאוד. איבדתי את המפתחות עד שזכרתי שמתי אותם מתחת שולחן. אני רוצה בהזדמנות זו, בפעם האחרונה, לפחות לכם, להגיד תודה רבה לצופים בבית, תודה משמעותית לנוכחים באולפן, שיהיה לנו הכי טוב שאפשר! אמן. ונתפור. אמן, אמן. בלי שייקה, תודה, שי. תודה, שי. תודה, שי. תודה, שי.